בוקר טוב, ברוכות הבאות וברוכים הבאים למשכן לאומנות. זה יום חג, יום משמח מאוד בהזדמנות הזו שאנחנו נפגשים כאן ליום העיון הנוכחי. לי קוראים יניב שפירא, אני חבר קיבוץ ישראל ועוצר ראשי במשכן לאומנות, ואני מתכבד לפתוח את יום העיון הנוכחי שמתקיים בשיתוף עם מדרשת עין הנציב, שיש לומר שמה הולך לפניה, וגם בעבר שיתפנו פעולה ואני מאמין שגם בעתיד. המפגש הנוכחי נעשה בעקבות התערוכה חג הקנישתא שמוצגת במוזיאון באגף היודאיקה באוצרות של דבורה ליס. אני מבקש בפתח הדברים להודות לדבורה עוצרת התערוכה ול טניה אלון ממדרשת עין הנציב על היוזמה ועל המחשבה ועל ההפקה של יום הנוכחי. כל דבר כזה כאמור דורש קודם כל את התשוקה הזאת ואת הרצון ואת ההבנה שיש בו צורך. ואני גם מבקש לברך את האורחות שלנו כאן היום, הרבנית דוקטור אסתר פישר, דוקטור ענת ישראלי, דוקטור גליה בר-אור, ואתן ואתם אורחים יקרים. הרעיון לתערוכה חד הקנישתא צמח מתוך החיים, מתוך נסיבות החיים, מתוך המציאות, מתוך התמודדות עם שינויים בלתי צפויים, עם הרגלי יום-יום שהשתבשו. מבחינה זו, ובטח בהקשר הנוכחי שאנחנו נפגשים, אפשר להגיד שהיא גם מבקשת להתמודד עם שיבושים במסורת, במנהגים ובהרגלים מוכרים. כל אותם עוגנים שמאפשרים לנו לכונן את מה שאנחנו קוראים, את תרבות, את מה שאנחנו זקוקים לשם ביטחון, לשם תקווה, לשם אמונה במי שאנחנו כיחידים וכחברה, והנה פתאום שבר. מגפה, טלטלה, הכל משתנה, והדבר הזה נוגע בכל אחד מאיתנו כיחידים, כמשפחה, כקהילה, כחברה. ומגפת הקורונה אכן חוללה גם משבר וטלטלה חסרי תקדים בעולם האמוני, ואולי יותר מכל תחום אחר בעולם הזה, זה בא לידי ביטוי בסגירה של בתי כנסת. לראשונה בהיסטוריה, יש לומר. וכך שחוויית ההתכנסות והמפגש והתפילה הפכה להיות מתוך בית הכנסת, בשדה, ברחוב, בבית, בכל מיני מקומות אלטרנטיביים. ומפה שגם עוררו מחשבה חדשה על התפקיד של הבית כנסת. ודיון ער מאוד, יש לומר, בארץ, בעולם היהודי, סביב הרלוונטיות של הבית כנסת או של מקום של התכנסות ושל תפילה. מילה על צירוף המילים חד הקנישתא, שמקורן בארמית כמובן, חדה או אחד, יחיד, כשלעצמו, קנישתא, היא אספה, התכנסות, ציבור. מכאן שהמונח חד הקנישתא מכנס את היחיד עם היחד, מה שנהוג לזהות בתלמוד עם בית הכנסת. הוא מסמל מניין של מאמינים הנאספים כאחד, כלומר חדה, ובבחינה זו מזוהים או מזדהים וערבים זה לזו וזו לזה. ויחד עם זאת, כשמדובר על מקום התכנסות, ראוי להזכיר, ושוב במיוחד היום ואיפה שאנחנו נמצאים, שלא רק בתי הכנסת, גם המוזיאונים עמדו שוממים וסגורים בזמן הקורונה. ואני מבקש לומר מספר מילים על היחס שבין התכנסות לבין התייחדות, מין צמד שכזה, שאפשר להגביל אותו גם ליחיד וליחד. ובהקשר של המשכן לאומנות, שבו מוצגת התערוכה הזו ולא במקרה, בפרט. בשנת 1938, זה היה מזמן, ערב פתיחת הפינה האומנותית, שלימים הפכה להיות המשכן לאומנות, סליחה, אמר דוד מלץ, שהיה חבר קיבוץ עין חרוד וסופר מוערך וחלק מהגרעין
עם החזון והתשוקה והגיבוי של הקמת המוזיאון הזה. הוא כתב, או אמר כך, גם באופייה של הפינה, כלומר הכוונה לפינת האומנות שלימים הפכה להיות המוזיאון, גם באופייה של הפינה כיום יש משום חשיבות גדולה. האפשרות שניתנה לנו, לכל אחד מאיתנו, להתייחד לעתים בפינה הזו עם אחד מגדולי הרוח האנושית, עם מקורות של אומנות, חשיבות לנו לאין ערך היא, כי בעצם אפשרות להתייחד עם עצמנו, היא אפשרות להתייחד עם עצמנו בעזרת מקורות האומנות. מאלץ למעשה ביקש לעמוד על המשמעות של מקום קדוש או מקום התכנסות, במקרה הזה המוזיאון, ובמקרה שלו עבור החברה הקיבוצית, זו שספונה מאוד מאוד בתוך עצמה, אז בוודאי גם היום יש לומר. הוא ביקש להצביע על מקום להתייחדות של אדם עם עצמו, לכאורה רק ההפך מהתכנסות בציבור. אולם אם נבחן את אמירתו, את תורתו של מאלץ, נבין שכל אדם, כל יחיד, זקוק למקום משלו כדי להיות חלק מחברה, חלק ממניין. ועל כך הוא הוסיף, ההתייחדות הזו עם עצמנו באמצעות האומנות, כל מה שישובנו הולכים וגדלים, כלומר הקיבוצים שהולכים וגדלים, כל מה שהאחרים שלנו לובשים יותר ויותר צורה של ארגון, ההזדוקקות לה, כלומר להתייחדות, הולכת וגדלה. יותר ויותר נזקקים אנחנו למגע אנושי עם רוח של דורות, שהאומנות ואומנות הציור בכלל, זה ביטוי להם. דבורה ליס, שבנוסף להיותה עוצרת וחוקרת אומנות, היא גם פעילה במעגלים של נשים ושל קיבוץ, השכילה להתמודד עם הסוגיות האלו בצורה של תערוכה. ומכאן שאת חדה קנישתא, יש להבין לא רק מצד ההתכנסות של היחד, אלא גם מצד היחיד. כלומר, כזו התערוכה שמכוונת להרהור ולהתייחדות של אדם עם עצמו. היא מאפשרת למבקר בה להשתהות לרגע אחד מול יצירת אומנות ובתוך מרחב של תערוכה, ולערוך רפלקסיה פנימית וחשבון נפש בזמן הזה, ממש כמו בית כנסת, כמו מקום קדוש, כמו המשכן לאומנות. אז אנחנו נפתח את היום עיון הזה, וכדי לצאת לדרך אני מתכבד להזמין שתיים, את הרבנית דוקטור אסתר פישר ואת דוקטור ענת ישראלי. אסתר פישר עומדת בראש מדרשת עין הנציב, היא בוגרת גאה של המחזור הראשון של המדרשה, שהיא חלוצת בתי המדרש לנשים בישראל. כבוד. היא גם מייסדת בית מדרש ניגון נשים במדרשה באורנים, עוסק ביהדות ובפמיניזם, ובעלת תואר שני בתלמוד מהאוניברסיטה העברית, ותואר שלישי מהתוכנית ללימודי מגדר באוניברסיטת בר אילן. ודוקטור ענת ישראלי, בת קיבוץ דוברת, השכן לנו, חיה בטבעון, חברה בקהילת ניגון הלב, עם המייסדות בית המדרש ניגון נשים במדרשה באורנים, ומרצה ליהדות ומגדר, לשעבר דיקנית הפקולטה לחינוך באורנים, ושותפה במפעל בינלאומי של פירוש פמיניסטי לתלמוד. בבקשה, אתן מוזמנות. בוקר טוב, בוקר מרגש ומשמח. תודה. בוקר טוב לכל בנות מדרשת עין הנציב. שמח לראות אתכם כאן, ובוקר טוב לכל הקהל. אני ענת ישראלי, יניב כבר אמר עליי כמה דברים, אני רוצה להוסיף שקודם כל שאני נורא שמחה להזדמנות להיות שוב בשיח עם אסתר, השיח שלנו ארוך ומתמשך, כמו שכבר הבנתם, מניגון נשים במדרשה באורנים ולאורך השנים. והוא הרבה עוסק גם בקדושה ובחיים הדתיים ובחיים האמוניים החילוניים והאורתודוקסיים. ואני, מה אני צריכה להגיד לפתיחה עוד? את זוכרת משהו? יניב כבר אמר מורה יפה, אז אנחנו נקצר בזה. ואני מעבירה לך את רשות הדיבור. אז באמת, אנחנו
אנחנו נקצר בחלק של ההצגה העצמית, וגם אני שמחה כמובן להיות כאן עם תלמידותיי היקרות ועוד אורחים. אז מלבד הדרך המשותפת הארוכה שענת ואני עוברות ביחד, בכל זאת אנחנו באות מביוגרפיות שונות, גדלנו בבתי גידול שונים, וזה חלק מהשיח המרתק שמתרחש בינינו כבר לאורך שנים. אני כן אגיד על עצמי שבאופן רשמי גדלתי, אני באה מרקע דתי-לאומי, אורתודוקסיה מודרנית, מה שלפעמים מכונה, אבל ההקשר של היום העיון, אני כן רוצה להדגיש שאני באה ממשפחה של רבנים. אבא שלי היה רב קהילה במשך הרבה שנים, גם סבא שלי, גם דוד שלי. הרבנות קהילה מאוד נוכחת אצלנו, הייתה נוכחת אצלנו בבית, ולכן שהייה במרחבי קדושה, נקרא להם, או בית כנסת באופן ספציפי, זה חלק בלתי נפרד מחיי ומהגידול שלי, אולי אפילו מובן מאליו. והשלב שבו התחלתי להרהר בדברים האלה ולהתבונן עליהם מבחוץ קרה יותר מאוחר, אבל זה מין גרסא דינקותא, שבית כנסת זה חלק בלתי נפרד מהחיים. כשחוזרים מהבית כנסת בשבת בבוקר ובסעודת שבת, אמא שלי תמיד הייתה אומרת שזה כנראה השולחן היחידי שבו לא מרחלים עכשיו על הרב. אז זה היה חלק מהביוגרפיה שלי שאני חושבת שהוא רלוונטי, ואני אחזור עוד מעט למקום הזה של לגדול במרחב אורתודוקסי, ושבית כנסת הוא חלק בלתי נפרד מהחיים כאישה, וגם לזה, גם לזה אנחנו נגיע. אז נתחיל. אז באמת אנחנו רוצות לשוחח על מרחבי קדושה בחיינו, שהם מגוונים ושונים, וגם היו לנו, גם זכינו לרגעים שבהם ניסינו לייצר מרחב קדושה משותף, וגם לזה נגיע. אבל רגע לפני שנגיע להווה, רצינו קצת, כשתי נשים שעסוקות גם בהיסטוריה ובעבר ובאיך דברים, איך דברים נולדים בתוך העולם היהודי, כי המשותף הגדול, אני חושבת, ביני לבין ענת, זה שיש לנו אהבה מטורפת לספרות חז"ל, ובזה שתינו עוסקות הרבה. אז אם אני רק, אני רוצה להגיד כמה מילים, ואחר כך גם ענת תמשיך, על אנחנו קוראות לזה קיצור תולדות מקומות הקדושה. ואני אוהבת בהקשר הזה לספר וללמד, אם ככה, אם היינו עכשיו בשיעור, אז היינו ממש בעיינות בטקסט ביחד, על מדרש אחד במדבר רבה שמתאר את ההתגלגלות של ההתגלות של השכינה. זה לא תמיד היה במשכן ואחר כך במקדש. לפי המדרש בראשית, במדבר רבה, שאולי רק נצטט חלק ממנו, המדרש מתעכב על זה שלפני שנבנה המקדש, היו ההתגלויות של האל היו בחוץ. וידבר השם אל משה במדבר סיני, עד שלא עמד אוהל מועד, דיבר עמו בסנה. ודיבר עמו במדיין, יש כמובן ציטטות על כל דבר כזה, ודיבר עמו בסיני. כלומר, כל ההתגלויות הטרום משכניות היו בחוץ, במרחב. ואז מתרחש השינוי הגדול. וכיוון שעמד אוהל מועד, אמר, יפה הוא הצניות, והצנע לכת עם אלוקיך. הרי הוא מדבר עמו באוהל מועד. אני מדלגת קצת, אמר הקדוש ברוך הוא, כך הוא כבודי שאהה מדבר מלפנים. כלומר, התיאור הזה פה של קצת אבולוציה כזאת של ההתגלות, מתארת איזה מין תהליך כזה שקודם כל הכל היה בחוץ, ואז נבנה אוהל מועד, ואז אני אוהבת לקרוא את זה ככה, זאת קריאה קצת מתחכמת, שכאילו הקדוש ברוך הוא מגלה פתאום שעדיף להתגלות מבפנים, זה מין גילוי כזה, כן? אמר, יפה הוא הצניות, כן? כבודי שאהיה מדבר מלפנים. המשפט הזה, כבודי שאהיה מדבר מלפנים, הוא בעיניי הוא מרתק, כי הוא לא רק אומר שהתגלויות, או לפחות האבולוציה של ההתגלות, מראה לנו שעדיף שהתגלות תהיה במקום סגור ומוצנע, ואולי אפילו אטום, אולי זה גם אומר שבכלל דברים בעלי ערך צריכים לקרות במקום מוצפן ונסתר, אם תרצו, כדברי הנסיך הקטן, הדברים החשובים באמת הם אלה הסמויים מן העין, ואז כאילו יש לנו פה מדרש שמתאר שגם התולדות ההתגלות ביהדות הלכה וגילתה את הדבר הזה עד שנכנסנו למקום המוצפן. זה יהיה מאוד מעניין בהמשך שנגיע להווה, וכבר זה נרמז בדברי הפתיחה בעידן שלנו, שפתאום בתי הכנסת ומרחבי הקדושה יצאו שוב החוצה. אז על התנועה הזאת של הפנים וחוץ נחזור לזה בהמשך. אז המשכן, מה שקדם למשכן, והמשכן זה השלבים הראשונים. המשכן הופך בהמשך לבית מקדש, כמו שאנחנו יודעים,
ובית המקדש, והוא מאבד את התנועתיות שלו, המשכן היה משהו שאפשר לקחת וללכת איתו ממקום למקום, בית המקדש בעצם מקבע את המקום הקדוש למקום אחד, והוא לא רק מקבע אותו למקום אחד, הוא ממרכז מאוד את הקדושה, והוא יוצר מוקד קדושה בעל עוצמה חד פעמית, אין עוד מקומות קדושים, זה המקום הקדוש. הקדושה מתפשטת במעגלים מסביבו, אבל בבית המקדש עצמו ובקודש הקודשים של בית המקדש יש איזשהו תרכיז, איזשהו ריכוז בעל עוצמה ועזות, עזות של קדושה יוצאת מן הכלל. ובתי המקדש, שני בתי המקדש, הראשון והשני, עם הפסקה קצרה ביניהם, מתקיימים מעל 1,000 שנים, זה פרק זמן שקשה לנו בכלל לדמיין אותו, מעל 1,000 שנים שבעצם היהדות מתהווה מסביב למוקד הקדושה הזה של בית המקדש, ומוקד הקדושה הזה באמת צובר לתוכו עוצמת קדושה חריגה, אבל העוצמה הזאת, ככל שהיא נעשית יותר עוצמתית ויותר מרוכזת, יש בה גם איזושהי סכנה של יציאה מאיזון. ואנחנו רואים את היציאה מהאיזון בתהליך שמביא לחורבנו של בית המקדש השני, שזה במקרה גם נושא שקרוב לליבי, נושא הדוקטורט שלי, כשהתהליכים שמביאים לחורבן המקדש הם בעיקרם תהליכים פנימיים. יש כוחות חיצוניים, אבל הכוחות העיקריים שפועלים, וככה גם זה מתואר בתלמוד הבבלי, הכוחות המשמעותיים יותר, החזקים יותר, המרכזיים שפועלים, הם כוחות הרס פנימיים. ויש עכשיו סרט מאוד יפה, אגדת חורבן, שאולי חלקכם ראיתם, שבעצם מתאר את התהליכים האלה של כוחות ההרס הפנימיים, שנוצרים דווקא מתוך מוטיבציות אדירות שמכוונות כלפי מוקד הקדושה היחיד, הבלעדי, העוצמתי הזה. ובסופו של דבר בית המקדש חרב, ובינתיים עוד לא נבנה בשלישית, והשלב הבא הוא בית הכנסת. בית הכנסת שהשם השני שלו זה מקדש מעט. ומקדש מעט כבר אומר לנו שיש שם איזושהי התמעטות, איזשהו פיחות. יש פיחות בקדושה מצד אחד, אבל מצד שני יש פיזור והרחבה של מרחבי קדושה בעצם על פני, לא רק על פני כל הארץ, על פני כל העולם. זאת אומרת, בית הכנסת הוא איזשהו תהליך של דמוקרטיזציה של הקודש ודמוקרטיזציה של השותפים לקודש. בבית הכנסת כל אחד, אם הוא גבר, יכול לקבל תפקיד הזה. דמוקרטיזציה שלא כללה את הנשים בהתחלה, כמו המהפכה הצרפתית, היא גם לא כללה את הנשים בהתחלה, אבל זה דמוקרטיזציה של הקדושה. הקדושה, הגישה אל הקודש, נעשית הרבה יותר נגישה, הרבה יותר קלה, הרבה יותר אפשרית לכל אדם מישראל, לכל גבר מישראל, צריך לומר, מצד אחד. ומצד שני, יש לנו גם איזושהי הידלדלות, איזושהי פיחות, איזשהו באמת דילול ופיזור של הקדושה להרבה מאוד מקומות. וזה שלב מאוד ארוך, ושלב שאנחנו בעצם במידה כזאת, לפחות חלק מהציבור היהודי היה שרוי בו עד הקורונה. חלק אחר מהציבור היהודי, החלק שאני שייכת אליו כמי שנולדה וגדלה בקיבוץ חילוני, חלק אחר מהציבור היהודי ומהמהפכה הציונית, בעצם גם נוטש את בית הכנסת. והשאלה, במה הוא מחליף את בית הכנסת? ולשאלה הזאת ניתנו כמה תשובות. אני חושבת שהתשובה של כל הקיבוצים, לא של הנחרות, תכף נגיע לתשובה של הנחרות, כי היא ייחודית. התשובה של כל הקיבוצים לשאלה איפה עכשיו מוקד הקדושה, זה הדשא שעל יד החדר אוכל. בדוברת זה הדשא הגדול. ויש שיר של אלי אלון, שאני רוצה להקריא אותו כאן, אלי אלון מעין שמר, שמדבר על חוויית הדשא הגדול שלו בעין שמר. השיר נקרא תהילים על הדשא הגדול. והוא אומר ככה, תהילים על הדשא הגדול, בערב שבת בקיץ, חדר האוכל שט על הדשא הגדול, כי ספינה מוארת חלונות. הילדים משחקים על הדשא, ההורים בחולצות לבנות משוחחים בנחת על הרחבה. הערב פורסת כנפיו כדוגרת המכניסה את אפרוחיה תחת כנפה. בשבילי זו השעה היפה בעולם, ביקום כולו. רק אתמול שיחקתי כך, גם אני,
חדר האוכל שכן אז בצריף עם עץ הפלפל הריחני, נוטף השרף. היום משחק כאן בני, ומחר נכדי. אז לאלי אלון יש איזושהי, לא רק תפיסה מסוימת של חוויית ערב שבת על הדשא הגדול בקיבוץ שלו, אלא גם חזון שהדבר הזה יימשך הלאה ועכשיו זה הבן שלו ובעתיד זה יהיה הנכד שלו וכן הלאה וכן הלאה. אני מוכרחה לומר שזו לא החוויה שלי וכנראה של, לא החוויה של הרבה מאוד בני קיבוצים, אנשי קיבוצים, שהדשא הגדול לא באמת סיפק חוויה של קדושה. הוא סיפק חוויה של יחד, חוויה של הנאה, חוויה של כיף. קדרים באים, זה היה המשחק האהוב עלינו על הדשא הגדול, אבל הוא לא סיפק את הקדושה, את הממד של הקדושה, את הממד של הרוחניות, את הממד של ההתעלות, את הממד של החזון המשותף, של יחד שיש בו יותר מסך כל משתתפיו, משהו שהוא מעבר, מעבר ליומיום. לי הוא לא סיפק את זה, אני בהחלט לא כופרת בחוויה של של אלי אלון, שלא הוא כנראה כן סיפק את זה, לי הוא לא סיפק את זה. ואני חושבת שבעין חרוד, בדור המייסד, עם דוד מלץ ואחרים ש, שילדיהם נמצאים כאן, צאצאיהם נמצאים כאן, הוא גם לא סיפק את זה. וכשהם החליטו לקרוא למקום הזה, המשכן לאומנות, זאת הייתה החלטה מודעת. הם לקחו מילה דפוסה, מילה שיש לה כבר, צברה כבר משמעויות וצברה כבר היסטוריה ארוכה בתרבות היהודית, והם קיוו שהמוזיאון שהם מקימים כאן הוא יהיה בבחינת משכן. זאת אומרת שהאומנות, הציור והפיסול והשירה והמחול והנגינה, האומנות תחליף, על כל הביטויים שלה, תחליף את הפונקציה של הקדושה שמילאו המשכן והמקדש ובית הכנסת לפני כן, שתהיה כאן איזושהי חוויה של קדושה. עכשיו, בעצם יניב תיאר כאן כבר את ההבדל בין חוויית הקדושה, חוויית ההתעלות. אני מבקרת קבועה במקום הזה, אני אוהבת אותו אהבת נפש, אני לא מפספסת אף תערוכה. יש לי כאן הרבה פעמים חוויות של התעלות כשאני מבקרת בו, למרות שהאומנות היום המטרה שלה היא לא רק התעלות, היא גם ביקורת, היא גם התרסה, היא גם סוג אחר של, של חוויות שהאומנות רואה את, האומנות העכשווית רואה את תפקידה בו, אבל הרבה פעמים החוויה היא חוויה של התעלות. אני כן רואה הבדל עמוק בין חוויית היחיד, חוויה אינטימית מאוד, שאני עוברת כשאני מגיעה למוזיאון לתערוכה טובה, ולמשכן לאומנות בפרט, ובין החוויה הקולקטיבית יותר, שאני חושבת שהקדושה כוללת גם אותה, לא רק אותה, אבל היא כוללת גם אותה. היא כוללת איזושהי חוויה שהיא גם ברמה הקולקטיבית, היא גם ברמה האינטימית, האישית, אבל הרמה האינטימית האישית זקוקה לרמה הקולקטיבית שעוטפת אותה ושנמצאת איתה ושמהווה רובד חשוב בתוך הקוקטייל הזה שנקרא קדושה, שאנחנו לא הגדרנו אותו, אבל שהוא, אני חושבת שאולי באופן אינטואיטיבי לכל אחד מאיתנו יש איזושהי תמונה פנימית, אולי אפילו לא מוגדרת במדויק ולא מתומללת במדויק, של מה, מה זה קדושה, מתי אני יכולה להרגיש קדושה, וללא קשר עם היותי דתית או חילונית, זה סוג של חוויה שהיא על המנעד של החוויות האנושיות שאנחנו זקוקים להן, שאנחנו שואפים להן, שאנחנו רוצים אותן. אז אני חושבת שהציבור החילוני עדיין באיזשהו חיפוש או באיזשהו חלל, חלל ריק או חלל פנוי בגיבוש של חוויית קדושה בתוך מרחב חילוני, ואני מדברת כאן באמת כמי שמייצגת איזשהו ציבור שאני באה ממנו וחיה בתוכו,
שחוויית הקדושה היא לא תמיד חלק מהחוויות החוויות שהוא מכיר אותן ושהוא פוגש בהן. זהו, הגענו לימינו, אז אולי אסתר תתייחסי עד קודם לימינו אנו, וגם אני אגיד משהו על ימינו אנו. עוד לא הגענו לימינו, אני רגע רוצה להגיב עוד על מה שאמרת, וזה יקדם אותנו לקראת. אז קודם כל אני רוצה להגיד שהנה, הנה מכנה משותף על אף הביוגרפיות השונות, כי התהיות האלה, האם המרחבים שאחרים מתארים כמקומות קדושים, וזה לא תמיד החוויה שלי, הבאת את אלי אלון, ואת אומרת, אבל זה לא החוויה שלי בדשא הגדול, אז רמזתי לפני כן, כמי שגדלה בסביבה שבה מובן מאליו שהקדושה נמצאת בבית הכנסת, גם החוויה הזאת של רפלקציות עצמיות ותהיות, מתי אנחנו חוות חוויות קדושה בבית הכנסת, האם באמת זאת החוויה שלי, אז אני מזדהה, ועל זה היום לנו לאורך השנים שיחות מרתקות, כי לא תמיד המקום שמסומן בבית הגידול שלי בתור המקום של הקדושה, זה בהכרח משקף את החוויה שלי הפרטית. ואם כבר אנחנו מדברות על יחד ויחיד, גם נאמר בדברי הפתיחה וגם את עכשיו חזרת לזה, משכן שנמצא בתוך קיבוץ, נוגע מאוד חזק באמת בשאלה הזאת של הביחד והלחוד בהקשר של קדושה. אני על זה רק רוצה להוסיף עוד מחשבה אחת ואז אנחנו נתקדם אל עבר ההווה. המילה משכן כמובן ישר מרמזת לנו על כל שרשרת המילים המתחברות לזה, משכן ושכינה, אבל גם שכנים, גם שכן נמצא שם. ואת המשחק מילים הזה, או את האסוציאציה הזאת, אני מגלה בפרק תלמודי מאוד מאוד אהוב, של הפרק הראשון של מסכת בבא בתרא, המכונה פרק השותפין, שברובו עוסק ביחסי שכנות. זה מה שמעניין את הפרק, איך אנשים חיים ביחד, מה מרחב המשותף של שכנים, איפה אני צריך לשים את הגבול, ואיפה אתה מזיק לי, ואיפה אני שותפה שלך, שאלות מרתקות. אבל הדבר המרתק בעיניי זה שלאורך הפרק הזה, ברגעים מסוימים, פתאום הסוגיות התרבליות עוברות לדבר על המשכן ועל המקדש, וכאילו מעבירים אותנו מהחצר המשותפת או הלא משותפת של שני שכנים, פתאום מעבירים אותנו לזירת הקדושה של המשכן. ואותן שאלות נשאלות. יש סוגיה שלמה שמה בפרק שעוסקת בשאלת החציצה שהייתה במקדשים השונים בין הקודש לבין קודש הקודשים. איזה סוג חציצה הייתה שם? האם היה שם פרוכת? האם היה שם קיר אטום? וכמובן שהסוגיה בעצם מתלבטת במה מידת הקרבה והריחוק שצריך להיות בין אדם לבין אלוקיו. בקורלציה מדהימה שרק מרומזת שם, זה לא מעבר ישיר. אותם שאלות נשאלות לגבי יחסים בין בני אדם. איזה מידת קרבה צריך להיות, איזה מידת ריחוק, האם אנחנו רוצים קירות בינינו, כן? דרות טובות עושים שכנים טובים, כן? יש מין אמירה כזאת, או אנחנו רוצים לחיות במרחב משותף. אני חושבת שהמעברים האלה שהפרק עושה בין עיסוק בשכנים לבין עיסוק בשכינה, זאת בעצם אמירה שאחר כך בהגות מודרנית קיבלה כל מיני ביטויים, דוגמת בובר ולוינס, שבעצם המרחב של השכינה נמצא במרחב שבין השכנים. כלומר, יחסים בין אישיים מחזיקים גם את המקומות של הקדושה במקומות של השכינה, ואנחנו ממש מוזמנים ומוזמנות לחפש הקבלות בין היחסים הבין אישיים שלנו, האופקיים, לבין היחסים האנכיים שלנו. כלומר, היחסים בינינו לבין המרחב המקודש, וכל אחת יגדיר את זה איך שהיא תגדיר. אז אני רק רציתי לומר, כן. לפני שאת מתקדמת הלאה, אני מוכרחה להביא כאן משהו אישי. אימא שלי, נחמה ישראלי, מקיבוץ דוברת, נפטרה לפני שנה, ולפני שבוע ערכנו לה אזכרה של שנה, ובאזכרה קראתי ברכה לראש השנה, שאימא שלי כתבה לקיבוץ, ומצאנו את זה בירכתי הארון שלה איפשהו, בין הנערות שלה, והיא כתבה את הברכה ב-1975, בראש השנה של 1975. אני מציינת את זה כי ב-1973, במלחמת יום כיפור, אמא שלי איבדה את שני בניה, שני אחיי, וזה זמן נורא קצר אחרי זה. והיא מברכת את הקיבוץ בברכה מלאת השראה. והיא מסיימת, אני רוצה לקרוא לכם את הסיום של הברכה, כי זה כל כך מסוכח ממה שאמרת עכשיו.
אז היא אומרת ככה, עיקר משמעות הדממה בינך ובין עצמך ובינך ובין יקיריך. כמו שנאמר, קול דממה דקה. משה היה שומע קול גדול, אבל רק באוהל מועד. אוהל שהיה בתוך העם, אבל נשמר מכל חטא, נשמר בקדושתו. רק שם זכה לשמור. ועכשיו היא מדברת על הקיבוץ, לחברי הקיבוץ, לדוברת, קיבוץ דוברת החילוני. כה נחשפתי למין אוהל גדול וטהור, שנוכל לשמוע בו קול גדול. שאולי בו ייפתח מין סדק בליבנו, לשמוע בו גם הרהורי ליבו של השכן. שנגיע בו להתעלות רוחנית, שתביאנו להבאת אדם, ואולי לבסוף גם לתהייה מהי קדושה. זה הדברים שאימא שלי כתבה לפני המון שנים, ורק עכשיו פתאום מצאתי אותם, ונראים לי כל כך מתחברים לקשר בין השכינה והשכן. קחי אותנו הלאה. אני אמורה לקחת אותנו? טוב, אז אני רוצה לומר ככה, ש... כן, מזל שכבר הקראתי אותו לפני שבוע, אז אני כבר מתורגלת. אני רוצה לומר שהכיסופים של אמא שלי, למרות שלא זכרתי שהיא כתבה את זה באופן הזה, אבל הכיסופים של אמא שלי דבקו בי. הכיסופים לחוות איזשהו סוג של יחד מקודש במרחב שאני חיה בו, שהוא כבר לא קיבוץ, אבל הוא טבעון, אז זה דומה לקיבוץ. ואני בשנים האחרונות, כבר לא מעט שנים, שותפה לקהילת ניגון הלב, שמתכנסת כל ערב שבת בגבעת, ומוזמנים אליה כל מי שגר בסביבה וגם מי שלא גר בסביבה, לקבלת שבת שהיא משלבת בין שירה ישראלית חדשה, שוב ירדה השבת על בקעת גינוסר, ובין הנוסח של קבלת השבת המסורתית, עם כל מה שהיא כוללת, עם הרבה אלוהים יש בתוך התפילה של ניגון הלב, והרבה מאוד נגינה, וזה ציבור חילוני. ובעיניי ניגון הלב, שקיים גם ביפעת, בגרסה מקומית של יפעת, ובמקומות אחרים, זה לא רק ניגון הלב, אבל מי שייכת לניגון הלב, זה האופציה שמוצעת לציבור החילוני לייצר איזושהי חוויה של קדושה שהיא מחוץ לקטגוריות הישראליות הכל כך של מה זה להיות אורתודוקסי ומה זה להיות קונסרבטיבי ומה זה להיות רפורמי ומה זה להיות חילוני. זה לא שייך לאף אחד, זה לציבור הרחב. ואני מוכרחה לומר שהניסיון הזה כל כך מרגש אותי וכל כך אני כל כך מחוברת אליו, ואני מוכרחה לומר בצער שאני לא רואה שהוא מצליח. הציבור החילוני לא בא אליו. הציבור החילוני כמעט ולא מגיע אליו. זאת אומרת שאני אומרת את זה בצער, שאני מרגישה שהסוגיה של קדושה במרחב החילוני היא עדיין סוגיה לא פתורה, והיא סוגיה שאני גם לא הייתי רוצה שנגיד, זה לא סוגיה, זה לא חשוב. מרד מזה. אני חושבת שזו סוגיה, זו סוגיה חשובה מאוד לחיים הרוחניים שלנו, לחיי היחד שלנו, לחיים הקהילתיים שלנו, והיא סוגיה בעיניי לא פתורה עדיין, ושמחכה לעבודה של הציבור החילוני. אז אולי זה הזמן קצת לספר על מפעל משותף שזכינו להיות ממייסדותיו, וגם ישבות פה כמה משותפותינו, שזה בית מדרש ניגון נשים במדרשה באורנים, שהיה בדיוק הניסיון לעשות גם את זה. כלומר, שאנשים, נשים במקרה הזה, שבאות מרקעים שונים וביוגרפיות שונות, מנסות לברר כל מיני שאלות שקשורות לעולם היהודי שלהם וגם מרחבי הקדושה. ואחד הדברים שעשינו לאורך השנים, זה שעשינו שבתות ביחד. קראנו לזה שבת לנשמה. ונשמה זה גם ראשי תיבות של נשים מכל הזרמים. וזה היה אתר תימש, מה שנקרא. זה היה שבת לנשמה, במובן הרגיל, וזה היה שבת שהייתה פתוחה באמת לנשים שבאו מכל מיני רקעים,
וכשרמזתי בהתחלה שגם זכינו, אני חושבת, החוויות קדושה משותפות, אז אני נזכרת ככה בערגה בשבתות המיוחדות האלה, שניסינו ליצור מרחב, מרחב מזמין ומרחב פתוח, ומרחב של התנסויות, חלקן מסורתיות, חלקן מתחדשות, של לבדוק את המקומות האלה. ואם אני כבר מספרת על ההיבט הזה של נשים, ואני חושבת שזה הזמן רק לומר כמה מילים, של ההיבט המגדרי של הסוגיות שאנחנו עוסקות בהן עכשיו. סליחה. אז מכיוון שאני באה באמת מעולם אורתודוקסי בעמה וחיה עת, גם גדלתי במרחבים האלה וגם אני חיה עד היום, וגם עומדת בראש בית מדרש, מגדיר את עצמו בגאווה ובשמחה כשייך לעולם האורתודוקסי. כמובן שכשמדברים על חוויות של נשים במרחבי קדושה, יש מורכבות מיוחדת שצריך להתחיל להיכנס אליה, ממש בימים אלה התחלתי עם תלמידותיי עכשיו סדרת שיעורים שעוסקת בנשים במרחב בית הכנסת, ואנחנו בתחילת הדרך לעשות מסע ביחד של לבדוק את המקומות האלה, גם במקורות וגם בלב. אבל אחד הדברים המעניינים שבאמת קרו, ועכשיו אנחנו מגיעים לכאן ועכשיו ולקורונה, וכבר נכתב על זה וכבר דובר, אבל רואי לציין את זה שוב, זה שהתנועה הזאת שהתרחשה בעל כורחנו בגלל מגפה של היציאה החוצה, ואני חוזרת לדברי הפתיחה שלי על השכינה שהולכת ומתכנסת פנימה, ואז באה הקורונה ואומרים, אוקיי, מקום סגור, זה מקום בעייתי, יוצאים עוד פעם החוצה, אז חווינו כל מיני דברים ביציאה הזאת החוצה, גם חווינו מחדש את ההתנסות של התגלות שמתרחשת בטבע, גם אם זה הרחוב העירוני, וגם אם זה ברי מזל כמוני שחיות במרחב כפרי, ואז המנייני רחוב שלנו היו במדשאות או בחצרות, אני אישית זכיתי לשבת בחצר הבית שלי כשהמניין רחוב הוא ממש לידי, שזה בכלל חוויה חדשה שמרחב הקדושה והמרחב הביתי פתאום מתערבבים. אבל מעבר לדברים האלה, גם אני חושבת שנשים חוו פה חוויות מעניינות ומיוחדות בנפילת המחיצות שהתרחשה, לפעמים פשוטו כמשמעו, הרבה מאוד בענייני רחוב, בין אם זה היה החלטה מודעת ובין אם זה פשוט היה לוגיסטיקה שהתרחשה ככה בזמן אמת, הנושא של העזרות נשים והמחיצות לא היו כל כך ברורות, גם במרחבים אורתודוקסיים שבהם בבתי כנסת ממשיכים לשמור על הפרדה, אז או שישבו כמשפחות, או שאלה הייתה מחיצה שקופה, כלומר, אלה היה משהו הרבה יותר נגיש. בכלל, כל מיני דברים התחילו להתרחש שם. ואפילו המקום של השותפות, כן, הדמוקרטיזציה שדיברת עליה לפני כן, התרחשה שוב, כי הרי בבית הכנסת יש את הגבאי ויש את הרב ויש את התפקידים המקובעים, והנה פתאום יצאנו, אנשים היו צריכים לקחת אחריות, אנשים ונשים היו צריכים לקחת אחריות, ופתאום התפקידים חולקו מחדש, וזה היה גם הרבה וולונטרי, כאילו, אוקיי, אין מי שיגיד דבר תורה, אז אומרים דבר תורה, והיה פה באמת הרבה הזדמנויות שאני בטוחה שהרבה מהיושבים והיושבות פה חוו ויודעים על מה אני מדברת, אפשר לכתוב איזה כבר ספרים, ובטח כבר בימים אלה נכתבים מחקרים על זה, כי זה באמת היה תופעה מרתקת. אז אני רוצה להצביע על זה, כי עכשיו משאנחנו שווים ושוות לבתי הכנסת, אז אנחנו חוזרים אחרת, וכאילו הצצנו באיזושהי אלטרנטיבה, חלקנו אהבנו אותה, חלקנו פחות, אבל ראינו משהו שעכשיו השאלות נשאלות מחדש, על מה למדנו שם. אני רוצה גם להגיד שהיבט כמובן מגדרי נוסף, שתמיד יש סביב שאלות של קדושה, ועסקנו בה לא מעט כשישבנו, נשים מכל הזרמים ושאלנו את עצמנו מה זה בעצם קדושה, זה השאלה שלפעמים נשים חוות קדושה באופן אחר, והשאלה של האם יש אלטרנטיבות של המקומות שבהם מתרחשות אירועי קדושה נקרא להם. וכאן אני רק אעשה רפרנס, כי אין לנו זמן לקרוא את כל השיר, אבל יש שיר מקסים שככה עם חלקנו הוא הולך כבר שנים רבות, שיר מאוד יפה של חווה פנחס כהן, שנקרא שם מפורש, שבשיר היא מתארת, ואני עושה לו עכשיו עוול, שאני לא מקריאה אותו, אבל אני רק אגיד את הרעיון, היא מתארת תחושה שכולם הולכים אל ההר, כן? שזה הרמז מאוד בולט למעמד הר סיני, והיא בבית, או צריכה להכיל את התינוק, או צריכה לסיים את הכביסה, וכולם כבר הולכים, והיא לא בטוחה שהיא תספיק להגיע לאותו רגע הגדול של קדושה, ואז מתרחש משהו, ואני לא אשתמש, עדיף לראות את זה במקור,
מתרחש משהו שהוא ממש תיאור של חוויית התגלות. בתוך הכביסה ובתוך הבית ויחד עם התינוק שלא מפסיק לבכות, היא מתארת איזשהו חוויית התגלות בזירה הביתית. עכשיו, אין לנו הרבה זמן, אני רק אומר שאת השיר הזה אפשר לקרוא בהתמסרות ואפשר לקרוא אותו בביקורתיות, וכמו התמסרות של וואו איזה יופי, תראו יש גם מרחבי קדושה אחרים, ביקורתיות סימן שאלה, האם זה לא שיר שמקבע את אנשים בזירה הביתית ואומר להם שם יש לכם קדושה, אין צורך ללכת למעמד הר סיני, אז ראוי כמובן לבחון את השיר הזה ואת כל ההיבטים שלו, אבל אני כן רוצה להעלות את זה כאן, מכיוון שהרבה פעמים נשים ולא רק נשים, כל מיני סוגי אוכלוסייה שנכנסים פתאום לראשונה, או לראשונה שואלים אותה, מה דעתכם על קדושה? מציפים שאולי יש אלטרנטיבות ואולי יש עוד מקומות, שלא באים להחליף את בית הכנסת, אבל באים להצביע על זה שאולי יש חלופות או לא חלופות, אולי יש אלטרנטיבות ואופציות נוספות של מקומות של קדושה. כן. אני כן חושבת שאנחנו חייבות להתייחס רגע לסוגיות שהן לסדר היום הציבורי והפוליטי שלנו, ושהן בהחלט מעדדות את השאלה של המקום. אני חושבת שיש היום בחברה היהודית בארץ תשוקה גדולה לחזור למקום האחד הקדוש ולריכוזיות של הקודש, והתשוקה הזאת כבר היא מיד לי מדליקה נורות אדומות מהחורבן השני ומהתחושה של הריכוזיות של הקודש כשלעצמה יש בה סכנה גדולה, אני רוצה לומר את זה, ויש בה איזשהו מימד של קנאות מעברת שעלולה להביא למהלכים הרסניים, למהלכים שמנותקים מהמציאות והם הרסניים. אבל עוד לפני כן, ועוד בהקשר אחר, אנחנו נתונים עכשיו ממש בעיצומו של מאבק על מה שנקרא מתווה הכותל. ומתווה הכותל הוא מאבק שקשור למקומן של נשים בתוך במקום הקדוש, ובכלל בתוך חיי הדת ובתוך חיי הקודש, וככזה הוא מטריד בעיקר, מי שנשמעים זה אנשים שהם במוצהר אנשים דתיים, אבל אני חושבת שהוא נוגע באופן עמוק לכולנו, מכיוון שהוא נוגע באמת בשאלה של מקומן של נשים בתוך החברה היהודית סלש בתוך היהדות סלש בתוך המקום הקדוש של היהדות. אז אני אשמח אסתר אם תגידי על זה מילה. טוב, אני באמת חושבת שהדיון, שלא נאמר המריבה, סביב המרחב של הכותל, קודם כל הוא כבר מתמשך שנים. לאחרונה באמת היה ניסיון סוף סוף למצוא איזשהו פתרון, וקודם כל עצם העובדה, אם נחזור רגע לשכנים ולשכנות, עצם העובדה ששכנים, כלומר שותפים, אנשים שחיים באותו מרחב, לא יכולים להסכים על מקום הקדושה שלהם, זו כמובן בעיה שחייבת להיות בגבוה בסדרי עדיפויות וצריכה לקבל מענה, ואנחנו יודעים שזה נדחק שוב ושוב מפני דברים אחרים. אני באופן אישי חושבת שממש ברוח הדברים שאמרתי לפני כן על שכנים, שלא ייתכן שמרחב הקדושה, אולי המרכזי ביותר של העולם היהודי, לא ייקח בחשבון את השכנים. ולצורך העניין השכנים הם אנשים ונשים מכל הזרמים, יהודים בתפוצות שיש להם תפיסות אחרות לגבי איך צריכים להתנהל מרחבי קדושה. כלומר, עצם העובדה שיש בלעדיות על מרחב קדושה, שהוא של תפיסה אחת בלבד, בעיניי זה פוגם בשכינה, זה לא עובד, השכינה והשכנים. כמובן שכמו הפרק הראשון בבבא בתרא שציטטתי לפני כן, צריך למצוא פתרונות. צריך למצוא פתרונות איך שכנים יכולים לחיות ביחד. ומאוד יכול להיות שהמתווה הזה שהוצע, והכותל המשפחות שהוצע, זה אולי סוג של מחיצה בין השכנים, בסדר? כלומר, הנה יש מרחב כזה ויש מרחב כזה. ולפעמים צריך להיפרד כדי להסתדר. אז אני לא פה, אנחנו נפתור כמובן את הבעיה המורכבת הזאת, אבל אנחנו כן נציב, אני רוצה כן להציב לנו יעד
ששכנים צריכים לחלוק את המרחבים שלהם, גם מרחב החצר וגם מרחב הקדושה, ואני חושבת שהמתווה שהתחילו להתקדם לקראתו היה ניסיון להגיד שאפשר לחלק ואפשר לפעמים להיפרד, אבל צריכים לכבד את מי שנמצא מעבר לגדר או מעבר למרחב, ולכן המרחב הנוסף הזה שגם הוא במריבה וגם עליו אפשר עדיין להגיד אוקיי מצאנו פתרון, אבל הוא כיוון נכון, מסתמן ככיוון נכון. כאמור, יש עוד שכנים שרוצים לחלוק את מרחב הקדושה הזה, וזה לא רק הציבור האורתודוקסי שגר בארץ, זה גם הזרמים הנוספים, וזה גם יהודים שמעבר לים, וגם הם שכנים שלנו, ומגיע להם מקום שם. ואני חושב שזה מאוד חשוב שבשיחה כזאת, שהיא גם שיחה אישית, והיא גם שיחה על קדושה, אבל שלא חמקנו מלהתמודד עם שאלות פוליטיות, בוערות, עכשוויות, שהן לא תמיד נעימות, והן מכניסים ככה תמיד איזה מין חמיצות לתוך דיונים שמנסים להגיע להתעלות, אבל חלק מהאתגרים שלנו, שגם הם קדושים, זה גם להתמודד עם הפוליטיקה של הקדושה, ויש לא מעט פוליטיקה של הקדושה במדינה היקרה שלנו. ואם אפשר רגע לחזור לאישי, ואני חושבת שאנחנו לקראת סיום, אז אני רוצה לסיים, באמת להחזיר אותנו למרחבים אחרים ולומר, וזה לא היה חלק מהתכנון שלנו, שאני חושבת שבהוויה ישראלית, אז יש גם ביטויים נוספים של קדושה. דיברנו המון על בית כנסת ועל מקדש ועל המרחבים שהם היו המרחבים של העם היהודי מאז ומתמיד, ואז נכנס לנו פנים הקיבוץ ומשכן בעין חרוד ואימא שלך היקרה. ואני רוצה רגע לחזור לזה ולומר שבהוויה הישראלית המילה קדושה הרבה פעמים באמת גם אנחנו משתמשות בה או חובות אותה בהקשרים של שכול. וחלק מהחוויה העמוקה שלי איתך לאורך השנים זה גם חוויית השכול שמשפחת ישראלי נושאת איתה של שני אחייך. ואני רוצה רגע להיזכר יחד איתך או להזכיר לך באיזשהו מרחב קדושה שאני ממש רוצה לכנות אותו כמרחב קדושה שחווינו יחד במקום הכי בלתי צפוי שיכול להיות, בשולי כביש 6. את זוכרת. אז אני רוצה רגע לספר על זה, כי אני רוצה לספר על זה מכיוון שאני חושבת שזה רגע של קדושה ישראלית, וזה גם רגע שבו אנחנו גילינו, ומה שכולנו יודעות, שרגעים שקדושה יכולים לצוץ במקומות הכי בלתי צפויים. אז לפני הרבה שנים, ענת ואני ועוד חברות חזרנו מאיזשהו משלחת בארצות הברית, שהיינו שותפות לו, והטיסה שלנו הייתה אמורה לנחות כמה שעות לפני כניסת היום הקדוש של יום הזיכרון לחללי צה"ל, והיה עיכוב בטיסה, והגענו ממש ממש כשנתב"ג התחיל להיסגר, והזמינו לנו מונית ודהרנו לנו צפונה בכביש 6, כי חשבנו שנספיק להגיע עוד הבתים שלנו ולטקסים כדי להשתתף בטקס, וזה לא צלח, ומצאנו את עצמנו בכמה דקות לפני 8 עדיין נוסעים ככה על כביש 6, אז ביקשנו מהנהג מונית שיעצור רגע בצד כדי שנוכל לעמוד בצפירה. ונעמדנו בצפירה, ואחרי זה עלינו חזרה אל המונית, והיה שם איזשהו רגע של חסד, ואני לא יודעת להסביר אותו עד היום, שהתחלת לספר לנו על האחים שלך. ואני ממש זוכרת את הרגע הזה, והוא הולך איתי כל חיי, כי היה משהו באמת בסיטואציה הזאת, שחזרנו מארצות הברית, וחבורת נשים מכל מיני ביוגרפיות, דהרנו לנו כדי להגיע הביתה ליום הקדוש, וחווינו קדושה בשוליים של כביש 6, יחד איתך, בזיכרון שלכם, המשפחתי. ואני למדתי מזה הרבה, גם על הגדרות שונות של קדושה, וגם על שלעולם אנחנו לא יודעות איפה מרחב הקדושה יתפוס אותנו, אז תמיד כדאי להיות עם לב פתוח ונשמה פתוחה, כי זה יכול להגיע פתאום ברגעים מאוד מאוד לא צפויים. טוב, אסתר, אני מוכרחה להוסיף כמה מילים לדברים שלך. באמת עוררת איזה זיכרון משמעותי גם לי. אני מוכרחה להגיד משהו, יש לי קושי, יש לי מורכבות סביב הקדושה הישראלית הזאת של הנופלים, כן, ושל בעצם של כל מה שקשור לסכסוך היהודי ערבי הקשה המתמשך הבלתי מסתיים שאנחנו שרויים בתוכו ואנחנו מנהלים אותו כך או אחרת.
ואני חושבת שאני יכולה לומר את זה, מכיוון שאני חלק מהסיפור ומהדברים שהתקדשו בתודעתם של הסובבים אותי. אני חושבת שקדושה, כמו שריכוז הקדושה במקום אחד הוא לפעמים מסוכן, והוא מביא להתנהגויות לא מספיק אחראיות, וקרה לנו מקרה כזה לפני שנה בהר מירון, כמו שריכוז הקדושה במקום אחד הוא, יש בו גם עוצמה גדולה וחוויה אולי מאוד מאוד חזקה, אבל יש בו גם סכנה, הקדושה הישראלית שמרכזת המון המון ערך וחשיבות, ובאמת אפשר לומר אפילו קדושה, סביב האסונות שהסכסוך ממית עלינו, גם בה יש סכנה. גם בה יש סכנה, ואני לא אכנס לזה ולא רוצה לפרט, אבל אני כן רוצה לומר, וזה ככה, אפילו שזה סוגר לנו את כל השיחה לא בנימה הכי חיובית, שקדושה היא משהו שאנחנו מאוד זקוקים לו, וגם משהו שהוא מסוכן. ופתאום אני נזכרת גם בשני בניו של אהרון הכהן. אז זהו. נקודה למחשבה. טוב, אסתר וענת, אני חייב להודות לכם מעומק הלב על שיחה רבת השראה ומאוד נדיבה בכל מה שאמרתם, שבאמת נגעתם בהרבה נושאים, ומסע בזמן, בין זמנים, בין עולמות, בין מרחבים, בין שכנים, מקום קדוש, עולם חילוני, עולם דתי, קיבוץ, מדרשה, בית כנסת ומוזיאון. ובהקשר הזה חשוב לי מאוד להגיד מילה למשכן לאומנות, שוב, המוזיאון הזה, שמציג אומנות, אבל גם מציג היסטוריה וערכים ומסורת ותרבות יהודית, לא פחות מישראלית וחילונית, והמפגשים מהסוג הזה סביב תערוכות, נתחיל בחיים אתה וזוסיה אפרון, וכמובן גליה ודבורה, וגם אני בדרכי, זה ממש אבן יסוד במקום הזה, ולקיים יום עיון כזה, בשיחה כזו, בדברים שעוד נשמע כאן, במוזיאון, כן, ולא בבית כנסת, יש לזה משמעות לעולם שבו אנחנו חיים. וגם בהיבט המאוד עכשווי והביקורתי והמורכב. אז תודה רבה. רגע לפני שנמשיך, אני רק רוצה להתנצל בשם אורית לב סגב, שהיא המנהלת של המוזיאון, שלא יכלה להיות כאן איתנו היום, ומוסרת את ברכתה והשתתפותה ביום הזה. ואנחנו נמשיך הלאה, ואני שמח להזמין את גליה בר-אור. גליה בר-אור הייתה המנהלת והעוצרת של המשכן לאומנות במשך 3 עשורים. היא בת עין חרוד וחברת עין חרוד. היא אשת אומנות, היא ממעצבות הקאנון הישראלי, במאמרים שלה כל השנים וגם בימים האחרונים. היא פעילה חברתית ואומנותית, והיא גם המורה שלי. וגליה, אני בטוח תמשיך את השיחה ששמענו עד עכשיו ותאיר אותה בפרספקטיבות נוספות. בבקשה, גליה. תודה רבה. אני כל כך שמחה להיות כאן איתכן, וזו זכות בשבילי גדולה להמשיך גם את יניב, בלי שדיברנו. מה שאני הכנתי לי להיום ממש ממשיך ברוחו, ומהיבטים נוספים את מה שיניב פתח בו, וכמובן זכות גדולה לי להמשיך אחרי הדיון כל כך פותח לב ומחשבה והשראה של דוקטור אסתר פישר ודוקטור ענת ישראלי, כמעט אחרי הקרבה הזאת, כמעט קשה לי להגיד דוקטור, כן, אסתר פישר וענת ישראלי, כל כך אנושי זה היה, ואתן בעצם ליבת המשמעות של הכנס הזה מהרבה בחינות.
ואחרון אחרון חביבה, דבורה ליס, חברתי, שהייתי אומרת שהיא תרמה למחשבת המשכן ותערוכותיו, ועדיין תורמת תרומה כל כך גדולה, ובמובן הזה מגיע לה תודה רבה, ואפשר כמובן שוב להזכיר שהכל מתחיל בתערוכה, והתערוכה היא התערוכה שיזמה דבורה ליס, שהיא תמיד גם ערה, ערה לזמן, לזמן עכשיו, היא באה מהמקום הזה של הצורך, האתגר של זמן עכשיו מעלה כאשר הוא נקשר בעומק הזה של לא שומעים טוב? כאשר, וואו, איזה קול עכשיו יש לי. אז אני אחזור על דבורה, שדבורה תמיד המחשבה שלה נקשרת בזמן עכשיו, והזמן לא נקשרת עם מונבעת, וזמן עכשיו הזה היא תמיד יודעת איך להתניע אותו במשמעויות נוספות שהן עמוקות, שהן באות מהרבדים המאוד עמוקים שהם מסתרגים בנו, מהמורשת שלנו, מהבית אמא ואבא שלנו וכיוצא בזה. ואנחנו באמת מתחילים מהתערוכה שיצרה חדה קנישטה, וחדה קנישטה כבר יניב התחיל וכולנו, שאנחנו אחרי תקופה מאוד מאוד לא פשוטה, כאשר נסגרו בתי כנסת, כמובן נסגרו גם מוזיאונים, ודיברתם על כך שהחזרה אחרי התפילה בחוץ, אחרי שהמוזיאונים נסגרו, החזרה היא חזרה אחרת. והיא, זו חוויה שגם בעולם החילוני, מותר לקרוא לזה כך, אנחנו הרבה מתלבטים בה עד כמה אנחנו נוכל גם להמשיך את הרגעים האלה של חזרה, ואני גם אסיים בהם, שהם רגעים עדיין שבירים, לפני שאנחנו נכנסנו למעגל הזה, שהוא המעגל היותר צפוף. ואני רוצה לשוחח קצת על השאלות האלה, כאשר דבורה כיוונה אותי בעצם לדבר על המבנה, מבנה ואדריכלות ומשכן. ואני אתחיל, אני פחות אדבר על אדריכלות פרסה, אלא אני אתחיל בעצם מנקודת מוצא של תחילת המוסד הזה ומשיח ההקמה. ואני אחשוב על זה מדרך המובן של חד הקנישטה, שכבר הוסבר, שבעצם זה מושג בארמית, שפירושו התכנסות, כאשר בתלמוד הוא מכוון לבית כנסת, וכאשר הקבלה מייחסת לו ממדים של גאולה, בעצם המובן של כיצד אנשים שמתכנסים ומתקבצים יחד במחשבה שהיא מנותקת מכל הקטנות של חיי היומיום, במחשבה שהיא גם מכוונת לטוב והיא גם מכוונת לצמיחה למקום אחר, היא יכולה לחולל גאולה, שגם מי שמאמין במובן שמכנים דת, או מי שמאמין במובנים אחרים, יכולים להתכנס למושג הזה. והקישור של בית כנסת עם מקום התכנסות שלא יהיה קל ביניכם. משום כשאנחנו חושבים על התקופה הזו, של שעדיין השפה הארמית זה השפה הבינלאומית, הרי המוסד שמזוהה בה"א הידיעה עם עבודת האל הוא המקדש ההלניסטי. והמקדש ההלניסטי בעצם יש לו אדריכלות, או יש לו קודים של מבנה, שהוא רחוק מאוד מהמושג התכנסות, משום שהמחשבה היא בעיקר בדגש על מנחה ועל קורבן, ולא על התכנסות קהל.
כך שגם בתי הכנסת הראשונים, אנחנו חושבים על בית כנסת במצדה, שאנחנו יכולים למצוא כשאנחנו הולכים לאחור, זוהי חשיבה שהיא חשיבה מאוד מאוד עמוקה, והיא לוקחת אותי לשלוש הנקודות שכבר עלו כאן, ושלוש הנקודות שכבר עלו כאן הן גם ההתכנסות, אבל גם ההתייחדות ביחד, וגם הגאולה. וכשאני הבטחתי לכם שאני אתחיל בראשית הקמתו של המשכן, אני חוזרת לשיח הקמה. ושיח הקמה, עוד לפני, או במהלך ממש, כשבצריף הראי עוד נפתח, עוד לפני שעברו לצריף של המשכן, הייתה מחשבה איך נקרא למוסד הזה שאנחנו מקימים, האם נקרא לו מוזיאון. חיים אתר לא בארץ, חיים אתר בפריז, השנה היא 1938, הוא נמצא שם. מזל גדול בשבילנו, כי אז יש לנו תיעוד של שיח הקמה, כי אהרון ציזלינג כותב מכתבים לאתר ומתעד את מה שקורה. הוא רוצה בעצם לעדכן את חיים אתר בהתפתחויות. והוא כותב לו הצעת שם, משכן לאומנות אין חרוד. מה המונח הראשון לכינוס? אחר כך יהיה ויכוח על יצירה והדרכה. התווכחו על זה, למה מתכוונים במכתבים הבאים ובשיחות, בדיווחים. על כינוס לא התווכחו. זה מושג שהוא יחזור על עצמו בכל ההתבטאויות על המשכן. והוא מוסיף דבר מאוד מאוד מעניין במכתבו. קרה דבר מעניין, הצעתי לחברים, כשנחום בן ארי, לא היה הצעת שם למוזיאון. אחר כך שאלתי את נחום, נגיד נחום, אולי יש לו מה להציע, והנה נתברר ששנינו התכוונו לאותו השם. האחרים הסכימו, לא כולם, רק מלץ היסס. אין זה יותר מדי פרטנציוזי. הצעת השם, משכן לאומנות, לכינוס, ליצירה, להדרכה, יש בו משום גאולה, לנכס עם, עתיק יומין, כאשר ניתנה גאולה לאוהל. אני רוצה אבל לציין שכינוס בא גם במשמעות של כינוס אוסף, וגם במשמעות של כינוס קהל במשכן, זאת אומרת, כך מדברים על המקום הזה. וכן, זה מאוד חשוב, כי הכינוס, הם מדברים על, והם אפילו חושבים, ואני לא אפתח את זה כאן, בכל זאת, למרות שחשבתי, על המקום ההולם כינוס קהל. המקום, ומדברים על האור, מדברים על המרחב, מדברים על הפרופורציות, ואני דווקא לא אשים את הדגש על העניין הזה. אני אומר שמה שאנחנו בסופו של דבר נמצא במשכן, זה ההתייחדות ביחד. זאת אומרת, כשהוא חושש מלץ מהפרטנציוזיות, למעשה המבנה הוא לא פרטנציוזי במובן זה שהוא משמר את ההתייחדות של היחיד, היחידה, ביחד, כאשר המבנה הוא מצד אחד מכוון לתרבות גבוהה, למקום, כן, למשכן, למבנה ציבורי בהידיעה, יש לו את הקודים האלה, את השערים, את אולם העמודים, אתה, הוא מזכיר בזיליקה, הוא מזכיר גלריה, הוא מזכיר את כל המבנים האלה שהתרבות המערבית בעיקר המשיכה אותם כמסמנים איזה קוד של משהו שהוא מעבר ליומיום, ומצד שני הוא משמר את האינטימיות של היחיד, זאת אומרת, הוא כל כולו מכוון לסוג של התבוננות פנימית, של התייחדות עם המקום על שני מובניו. ולכן הוא גם לא פתוח לחוץ, אין לו חלונות לעמק, לנוף. הוא כולו עובר, האור עובר
את הרפלקציה, הוא נזרק ממקום למקום כדי לאפשר את המרחב הזה של ההתבוננות הפנימית. זה הסיפור, ואני רוצה להדגיש את ההתייחדות, כן, ביחד, לומר שיש אולי זיקה לבית כנסת כבר במבנה של המשכן שנפתח בצריף, ולתערוכות הראשונות ששולחן ניצב מכוסה מפת כתיפה ועליו פריטי יהודאיקה, פריטי קודש, וההתייחדות ביחד היא מהדהדת בתיאור של האירוע הזה, שהיה קונצרט של יש החפת ב-1926 בעין חרוד, וחברים התייחסו לאירוע הזה, כן, ניתנה שבת לקראת הקונצרט, החברות והחברים הגיעו בבגדי לבן, וגם מיישובים שכנים באו בעגלות וברגל לקונצרט של יש החפת שהתקיים במחצבה על הגלבוע, כיוון שכמובן לא היו אז בכלל אולמות שיכולים להתאים לכזה דבר. וכך כתב יעקב ינאי, אחד החברים כאן, על הקונצרט. כחיזיון בלתי נשכח היה ביקורו של הכנר יש החפת, שקיבל את הצעת עין חרוד להופיע במחצבת עין חרוד. שעות חולין אלה נהפכו לשבתון בהתאם להחלטת אספה הכללית שנקראה לשם כך. בהיוודע בסביבה, טוב, אני אתקדם בכל זאת, ברכב וברגל נהרו ובאו למחצבה לשעה היהודה. היה זה מחזה נדיר וחוויה עמוקה לקהל ולאומן כאחד. מערומי המחצבה בגלבוע, כוסו מרבד ססגוני של אין ספור ראשי אדם, קהל מתייחדים, בבקשה, אין ספור ומתייחדים, וכמנהג אבות אבותיהם בעזרת המקדש עמדו צפופים, לא מוכרחים להתייחד בכיתון שהוא מבודד כמו נזיר, עמדו צפופים והשתאו בסערת רוחות, בחרדת קודש, למנצח עלי כינור. אז, וזה 1926, עין חרוד נוסדה ב-1921, כן? ואני רוצה אבל בכל זאת להרחיב ככה, לפתוח את המבט לתקופה, ולומר שהתקופה שבה הוקם המשכן לאומנות ונבנה המבנה הזה שאנחנו, זה האודיטוריום נבנה מאוחר הרבה יותר, אבל המבנה של המשכן הוקם ממש אחרי מלחמת העולם השנייה, ולא רק כאן, אלא בעצם גם באירופה וגם בדרום אמריקה וגם במקומות אחרים, הוקמו מבני תרבות, מרכזי תרבות, מוזיאונים, וגם האמנות עכשווית הפכה להיות כל כך חשובה משום ההבנה בצורך החיוני בחופש המחשבה ובכבוד ערך האדם. וכל אלה הפכו להיות חלק בעולם כולו מהניסיון להקים, לבנות חברה אחרת אחרי השואה והמלחמה הנוראה הזאת. חברה שהיא חברה דמוקרטית. וכבר ראינו שדמוקרטיה זה מילה טיפה יחסית, כן? ביוון, באתונה זה היה עוד יותר יחסי, אפילו לא כל הגברים היו שייכים לחברה הדמוקרטית, אחר כך זה היה 50% יחסי, הגברים ולא הנשים, וזה הולך ומתפתח, ואנחנו רואים שיש לזה המון, עוד מעט גם החיות והצמחים, הכל ייכללו במושג דמוקרטי, אבל מה לעשות, אנחנו בני אדם צריכים להכיר בכך, שתמיד הכל אנחנו במובן האנושי חלקי, ובכל זאת עניין של שבריר, של זמן ומקום, רק להיות מודעים לכך, להיות מודעים לכך שלא הכל אנחנו רואים בצורה שלמה.
והמרכזי האומנות האלה, המחשבה הייתה שמאוד חשוב שהם ישמרו זיכרון, ומאוד מאוד חשוב שהם יחנסו קהילות, והקהילות האלה התייחדו ביחד כדי גם לצמוח ביחד, כדי גם לפתח מחשבה משותפת. והמחשבה המשותפת הזו שהיא תיגע בסדרי עדיפויות, בערכים הכי משמעותיים, כן? שלעיתים הם גם נוגעים במושג של קודש שנזכר כאן, כאשר יש להם את הרגעים המיוחדים שלהם. אז המקימים והמקימות של המשכן, לא רק שהם ממינו באומנות, אלא, וכאן אני גם קצת נוגעת במה שיעל ישראלי אמרה לגבי ייחודה של עין חרוד. הייתי אומרת שזה פחות ייחודה של עין חרוד ממה שנדמה. כי המקימים והמקימות של עין חרוד ושל הרבה מאוד מקומות אחרים, בוודאי בתנועת הקיבוץ המאוחד ואנשים שפעלו בספריית הקיבוץ המאוחד ובהרבה מאוד מקומות בארץ, היה להם גם את היכולת לבנות כלים. הם ידעו, כמו שבית הכנסת הוא גם סוג של כלי, האדם, החברה זקוקה לכלים, כתבי אתם כלים, כן? שהם מוסדות, והם הקימו מרכזי תרבות ועוד הרבה מאוד כאלה שהם אפשרו את הפעולה העמוקה והגדולה בתחומי החינוך, התרבות והחברה, כאשר התרבות היא הרבה יותר מגוונת ועמוקת שורשים ממה שנדמה. ושמעתם את זה בשפה, האזנתם לשפה. כמעט כל קיבוץ שאני מגיעה ומתעמקת בו, אני מוצאת את זה. העומק והיכולת רק לקרוא את שפתו של אהרון ציזלין, כן? להזין לה, גם הוא כמובן בן למשפחת רבנים. אבל רבים מהם הגיעו ממקורות שיש בהם נדבכי עברית, והזהירות, אנחנו חושבים שלקרוא את הטקסטים שלהם זה סוג של אידיאולוגיזם, לעולם לא. הם בעצם באו עם עצמם בלא ביטחון מאחור, התמודדו עם מצבים מאוד קשים, באו מתרבות מאוד, כפי שאמרתי, הנדבכים הם מאוד מורכבים והם עדיין מהדהדים, וזה לא רק עין חרוד, זה כמעט כל קיבוץ שמגיעים אליו. אבל אני רוצה להגיע לשלב הבא, לקראת הסוף והשאלות, שבסוף המאה ה-20 כל המרכזים האלה שדיברתי עליהם, הם הלכו והתרוקנו, גם בארץ, בקיבוץ, בעולם, הלכו והתרוקנו כי מי צריך קהילה ומי צריך שיח של שיתוף בעולם ניאו-ליברלי שמושתת על ריכוז ועל שליטה והון וכוח. וכשנחלשות התנועות הסוציאליסטיות וכל אלה שפועלות למען דמוקרטיזציה, ועם הכישלון של הקומוניזם ועם, כן, סוף עידן האידיאולוגיות ובכלל סוף עידן האמונה, אמונה זה דבר כל כך חשוב, והוא יוצר איזה סוג של חיבורים, של ליכודים, ואז אנחנו מתחילים לראות את הפירוק בכל מקום. ואנחנו עסקנו במשכן לאומנות בשיתוף פעולה הרבה מאוד שנים, לא הרבה, אבל שנים ספורות, עם אומן בשם היינץ אמיג הולץ. והיינץ אמיג הולץ יצר סרט, בסופו של דבר, שהוא מנסה לדבר על משהו שכזה, בלי ש... הוא בעצם יש לו מילים, הוא כולו בלא מילים כמעט, והסרט נקרא ביקל סוציאליזם, סושליזם, כן? והסרט הזה הולך ומסייר במבנים של אדריכל המוזיאון, ששמו שמואל ביקלס, ומלווה אותי כי הגענו לקרשנדו, אז יש לי ככה את הליווי, שמואל ביקלס, ביקלס, שיצר הרבה מבנים בארץ, ממשמר הנגב, שתכף נראה את בית בורחו ורביבים בדרום, ועד מקומות בצפון, מבני תרבות ומוזיאונים ואחרים. והיינץ אמיג הולץ ואני בעצם מגיעים לכל המבנים האלה,
וחלקם נטושים וחלקם חרבים, ולעומת זה אחרים גם פעילים וצומחים, כמו משכן לאומנות הנחרות. והמעניין הוא שהסרט נפתח, התמונה הקודמת שהראיתי לכם, בטח התפלאתם. מה אנחנו יושבים ורואים, קהל צופה באיזה מין חתיכת משהו שנראה לנו כמו חזית משכן לאומנות הנחרות. הבאתי את זה כדי להראות לכם שהסרט, למעשה הסרט עצמו, נפתח במבנה תרבות, לא כאן בכלל, אלא בסאו פאולו, מבנה תרבות שבנתה קהילה יהודית בדיוק באותו זמן שכאן בנו את המשכן לאמנות הנחרות, זה נקרא קאזה דו פובו, והוא ננטש, כמו שננטשו פה הרבה מרכזי תרבות בארץ, ובשנים האחרונות התיישבו בו קבוצות של צעירים, זה מונה על ידי יהודים, זה עוד שייך ליהודים, אפילו שכבר המקום, קהילות אחרות, יותר במצב כלכלי הרבה יותר נמוך, התיישבו בכל האזור, אבל המבנה הזה משמש, עדיין שייך לקהילה היהודית, והצעירים האלה הפכו אותו למרכז תרבות עכשווי מחדש, ולשיטתם, כן? ואנחנו הגענו, היינץ ואני, למקום הזה, ובו, זה היה פסטיבל סרטים בסאו פאולו, ובמקום הזה הקראנו את הסרט שכבר היה כמעט גמור, בלי פרולוג. לא ידענו איך לפתוח את הסרט, לא היה לו פרולוג. והפרולוג הפך להיות מה שצילמנו שם, רק, זאת אומרת, רק הקטע הזה שיושבים, מתחילים לראות את החזית של המשכן, ואחרי זה יש כל המבנים האחרים שחלקם נטושים וחלקם, ולא אספר לכם את הסוף, שזה גם מעניין, אבל מה שרציתי להגיד לכם כאן במיוחד הוא, שאחרי שהסרט הסתיים, הלכנו לדבר עם קבוצות, ובעיקר צעירים, שיושבים היום גם באפולה, למשל קבוצת תרבות, מי שמכם מכיר, קבוצות שיתופיות ביישובים עירוניים, בעיקר בפריפריה, ששמו את הדגש על חינוך, תרבות וחברה, כמשולש הזה שצריך להביא סוג של תיקון, סוג של שיקום שהוא דיאלוגי. ואתם רואים כאן את הדיסק שיצא, הוא עובד עם חברה מאוד חשובה לסרטים, לקולנוע, והם הוציאו דיסק. באחד יש הסרט, ביקל סושליזם, זה רק הסיור במבנים, עם סאונד של הסביבה והמבנים, ובשני יש השיחות עם הקבוצות הצעירות. ובשיחות האלה כמובן, כי זה הרעיון, כי הרעיון הוא בעצם גם סוג הצפייה ביחד, סוג ההתייחדות ביחד, ולאחר מכן הדיון שאפשר לפתח, הדיון הזה שמעמיד שוב את הסדרי העדיפויות החדשים. כי כמובן שזה לא במקרה שקמו התנועות הצעירות האלה, כי באלף השלישי בעצם הוצפו המשברים, וזה גם באירופה וגם באמריקה ובכל מקום, ואז קמו תנועות חדשות, אנחנו רואים את זה של תיקון, ומול זה שוב תנועות של שמרנות ופונדמנטליזם, זה אנחנו ממש בתוך הדבר הזה, ושוב נעשה רלוונטי לדבר על המושגים שהעליתי בתחילה, שזה קהילה, תרבות ומקום. ואני מסיימת בזה שחזרתי לא מזמן, ממש לפני חודש או חודשיים, מכנס בברלין, והסרט הזה, זה למשל בית בורחוב במשמר הנגב, והסרט הזה נבחר מתוך כל הסרטים של, 100 הסרטים של אמי גולד, לשמש מקום לדיון על מה שקורה עכשיו, והסרט הזה עם המבנים האלה, כמו בית לוחמי הגטאות, שהוא פורח, ובית בורחוב, אתם רואים את הגיטרה שם, זה מראה לכם שצעירים התיישבו שם, זה הפנים של המבנה, וכבר עושים בו כבתוך שלהם. ובכנס הזה בעצם שוב עלתה השאלה,
והסרט נתפס בעצם, והשיחות נתפס בעצם כאיזה מין שאלה, אוקיי, זה המצב היום, בואו נסתכל על כל הדינוזאורים האלה, המבנים האלה שנותרו לנו מהמאה ה-20, מהתקופה של הקהילות הסוציאליסטיות, הדמוקרטיות, שידעו ליצור גם את היישוב המתאים לסוג קהילה הזו שמספקת לעצמה את כל הצרכים, גם הרוחניים וגם הפיזיים, ועם הסולידריות ועם כל מה שקורה בה, גם בהקשר של עבודה וגם בהקשר של חיים יחד. אבל עכשיו היא כבר שייכת לעולם שעבר, והמבנים האלה שואלים אותנו, ובכן, מה הלאה? האם קהילה יש לה עדיין מקום בעולם דיגיטלי? האם תרבות, אנחנו זקוקים למבנה כדי לחוות תרבות, או שמספיק דרך המסך של האינטרנט? האם המושגים האלה עדיין רלוונטיים בשבילנו? השאלה שעולה היום, ובזה אני מסיימת, היא מעוררת גם אינוחות מצד הצד החילוני שבנו, כאשר אנחנו אומרים בתי הכנסת, בכל המשברים האלה שתיארתי, הם נשארו עומדים וקיימים. זאת אומרת, זה סוג של קהילה שיכולת השימור שלה, של השורשים האלה, היא יותר גבוהה מאשר אותה מבנה תרבות, זה מה שבעצם ענת דיברה על זה בצורה אחרת, לעומת אותה מבנה התרבות שהסרט של היינץ אמיגהולד, כאשר מתבוננים בו, אי אפשר שלא לחוש גם איזה סוג של אבל על כל על כל מה שהיה שם, שהיה ואיננו, ואיך אנחנו יכולים, אז הצעירים מנסים להחיות אותו כמובן, אבל כולנו חיים בעולם הזה של עכשיו. ואפשר אולי לסיים בכך באמת שכל הקהילות כולן וצריכות להתמודד היום, או תמיד מתמודדות עם שאלות של שבר, ודווקא ברגעי השבר צצות ההזדמנויות, כן, החסד שדיברה על הבנת, החסד הזה העמוק שיש בו מודעות לשבירות מצד אחד, ומודעות לחוסר השלמות מצד שני, ויכולת לפרש מחדש ולהפעיל מחדש את אותם השורשים העמוקים שעדיין מסתרגים בנו, כפי שראיתם גם יעקב ינאי כשהוא כותב על הקונצרט של יאשה חפץ, הוא מזכיר, כן, את אותה התייחדות ביחד שעוברת בכולנו, למרות ההבדלים שבינינו, וזה אחד הסודות הגדולים, הכבוד להתייחדות שביחד, שיכול להניע הלאה את מה שאתם מנסים לדבר עליו, שהוא מבחינתי הקדוש. אז תודה רבה לגליה שהרחבת את הדיון. כלומר, תראו מה קרה, אנחנו לכאורה מתכנסים פה סביב שאלת הקורונה והשינוי והשבר והטלטלה, אבל מסתבר ששברים זה עניין אבולוציוני, והם לא רק עניין של יום אחד זה קורה, אלא גם חלק מתהליכים תרבותיים, וגם ההקבלה בין בית כנסת למבנים אחרים כמקומות של התכנסות, ומה זה מקום קדוש, ומה המשמעות של להתכנס יחד, זה צורך והכרח קיומי, לא רק בעולם דתי ואמוני, אלא לכל אדם, אנחנו בקיבוץ גם מדברים, אז תודה רבה על הדברים, בכל אופן, זה באמת מעורר. רגע לפני שניגש לדבורה לשיחה האחרונה, להרצאה האחרונה ונסיים, אני רק אומר שכשנסיים את היום הזה, יש מוזיאון והוא פתוח ויש בו תערוכות ואתן כולן וכולכם מוזמנים לבקר בהם, ואני ממש מבקש מהתלמידות הצעירות שבאו לפה, הם עוד לא הסתובבתם במוזיאון,
בפרט בתערוכה של נועה רז מלמד. אנחנו פה ברוח נשית. זו תערוכה חשובה לכולם, ולכן בפרט, והיא דורשת טיפה שהות, ואנחנו ניפגש אחרי. אז דבורה ליס כאמור, ואני הקדמתי, וגלי הרחיבה, ובכל זאת כמה מילים לפני הדברים שלה. תראו, אנחנו התכנסנו סביב תערוכה, ולפעמים דרושה מילה אחת, אדם אחד, תערוכה אחת שסביבה נפתחות העולמות ונפתחות התובנות והדיונים. במקרה הזה התערוכה, כאמור, חדה קנישתא. אבל התערוכה הזו היא רק נדבך נוסף במהלך רב שנים שדבורה עוסקת בו באגף היודאיקה. אני רק אזכיר כאן כמה שמות של תערוכות כדי להבין שלא מדובר ברגע מקרי. מטרוניטה, אומנות יהודית פמיניסטית ב-2012 שדבורה עצרה עם דוד שפרבר. זימון, אומנות יהודית עכשווית. תוספות, נשים מציירות תלמוד. צנע אוראנה, אומניות ישראליות מתבוננות בזהותן הדתית והמגדרית. הלך כתובתך ב-2017, ועכשיו חדה קנישתא. דבורה, את מוזמנת, בבקשה. הרבה דיברנו על חדה קנישתא, אתם כולם יודעים, אז עכשיו אני רק רוצה להסביר לכם על איך נכנסים בכלל לרעיון של תערוכה, איך בונים תערוכה של רעיון. אז הרעיון של הקורונה וכל מה שקרה לנו זה הרעיון, יפה. אבל יש פה מוזיאון, יש פה אוסף של אומנות. עכשיו אני, באמת, יש לי את הרעיון, אבל אני כבר לא, אני לא יודעת כלום. אני לא יודעת מה יש שאני יכולה איכשהו לחבר לנושא הזה של קדוש והנושא הזה של בית כנסת. אז אני, עכשיו אנחנו נעשה איזשהו פרומו לתערוכה. אני בחרתי 11 עבודות שאני חושבת שאני יכולה, שהם באמת מציגים את כל הרעיון הזה של כל מיני תפיסות בנושא של המרחב של המקדש. אוקיי? וככה אנחנו בעצם ניגשים לכל רעיון של תערוכה. יש רעיון, אבל אין מקום. אז האוסף או התערוכות או אנשים שאת פוגשת הם באמת מובילים אותך למשהו שאחר כך את תן. אז זהו. אז אני... רגע, אז עכשיו אני רק רוצה להבין. זה קדימה? Where are you? ימינה קדימה. ימינה קדימה? תמיד הימינה. אוקיי. אז אני מתחילה בעבודה של מרים טנג'י. מרים טנג'י, אומנית צרפתייה. היא הציגה פה בתערוכה של מטרונית, דרך אגב, איך אנחנו בכלל, יש לנו אוסף. אז יש לנו את האוסף של המשכן מכל מיני דרכים שהגיעו, אבל גם אנשים שמציגים פה, אז הם רוצים לתת לנו מתנה שאנחנו נשאר, וגם אוסף של האומנות היהודית העכשווית ככה גדל. וככה יש לנו את העבודה הזאת שהשאירה לנו ב-2012. והעבודה הזאת זה חלק מסדרה שלמה שיש לה בספר שהיא כתבה בנושא של מחיצה. וחשבתי שבאמת מתאים שאנחנו נפתח עם זה. וקודם כל רעיון יפה, מעניין, שכשהיא מדברת על מחיצה, אני כל הזמן חושבת שמחיצה זה משהו שעוצר אותי ממה שיש בצד השני, וכל מה שמתרחש בצד השני זה החשוב. ומרים באמת מדברת, זה בית כנסת בפריז, במראי, בשכונה, היא באה המשפחה שלה ממרקה, שממרוקו, אז זה בית כנסת ספרדי, אז היא מספרת שבעצם המקום הזה, איפה שאת יושבת, המקום עם אנשים, זה גם איזשהו מקום קדוש ומקום חשוב, וזה לא רק מחיצה, יש פה ספייס. ואני רוצה שתתייחסי לספייס הזה, בעבודות שלה היא באמת מתייחסת לספייס הזה. אז היא סיפרה לי סיפור מעניין, וזה אני אתחיל עם העבודה הזאת. היא... בית כנסת ספרדי, היא עומדת בפני הבית כנסת ויש את הגבאי והם מתנשקים ומתחבקים, הוא כמו סבא שלה. ואז, זה יש הרבה תמונות, יש כמה, אבל אני בחרתי רק את היד, זה היד של אותו גבאי שהתנשק והתחבק בכניסה. ברגע שהוא מגיע לאזור הזה של עזרת נשים, הוא ככה, יש תמונות שהוא עושה ככה, תמונות שהוא עושה ככה, ופה הוא בכלל רק מושיט את היד שלו. והרעיון הזה שאנחנו נכנסים למקום שזה לא מקום שלי. הוא
כנראה רוצה את הצדקה, אבל זה ה... אז אני מתחילה את הנושא הזה של הבית כנסת דווקא במקום של אנשים, של עזרת אנשים, ושכל הבית כנסת יש לו את המקומות של הקדושה. וזו עבודה של יצחק פרנקל, וזו עבודה שאני מאוד אוהבת, ואני שמחה שאתם תראו את העבודה האמיתית, כי השקופית לא כל כך נותן לזה את הכבוד. אבל אז יצחק פרנקל הוא אומן ישראלי משנות ה-30 שצייר המון נופים, הוא נולד באודסה והגיע לפריז ולצפת, היה הרבה הרבה שנים. ובאמת, כשמסתכלים על העבודה של פרנקל, את חושבת שאולי זה בית כנסת מצפת, אבל זה לא, כמו שאתם יכולים לראות, זה בית כנסת חובת יהודה החסיד בירושלים. אז קודם כל הציור הזה הוא ציור מקסים, יש בו הרבה expression. זה לא ציור של איזשהו תיאור של ארון קודש, שאנחנו רואים ארון קודש בתוך בית כנסת, אבל כמו שאתם יכולים לראות, זה מאוד מאוד אקספרסיבי, יש משהו מאוד אמוציונלי. עכשיו יצחק פרנקל הוא אומן ישראלי חילוני, אבל הוא הנין של יצחק לוי מברדיצ'ב, שבטח שמעתם כל הסיפורי החסידים עליו, אז יש לו משהו, יש לו את הפנטליל הזה, והוא נותן לי את זה בתוך הציור. ואני התחלתי לחשוב, איך באמת הבית כנסת היה נראה? אז פה ככה זה באמת תמונה בשנות ה-30 גם של הבית כנסת, ואתם בטח, כאנשים שמבקרים בירושלים, בעיר העתיקה, זה היה בית כנסת באמת מרכזי, ונבנה ונחרב, ונבנה ונרחב כמה פעמים, נבנה ב-1700, נחרב ב-1760, נבנה שוב ב-1860 ומשהו, כל הזמן, ובמלחמת התש"ח, ב-48 זה שוב נחרב, וב-67 כששיפצו את כל האזור של העיר העתיקה, השאירו לנו את הארץ' הזה, שזה מפה, נכון? וזה, אני לא יודעת אם אתם, כי אתם כבר... לא יודעת אם ראיתם את זה, כשהייתם ילדים אולי כשהייתם פה, אבל ב-2010 כבר בנו את זה מחדש, הבית כנסת, וגם אנחנו רואים את אותו ארון קודש, מין דאבל ארון קודש, שזה מעניין, וזה מקום מאוד מאוד גבוה, אני לא חושבת שזה כל כך יפה, אבל מעניין איך הוא באמת תפס את הרעיון הרוחני הזה בתוך המסגרת האדריכלותי של ארון קודש, שהוא תמיד הפוקל פוינט של מה שקורה בבית כנסת. טוב, אז אתם רואים שאני בתוך התערוכה שלי, בתוך אגף היהודאיקה, יש חפצים יהודים, יש חנוכיות, יש פמוטים, יש יכול להיות מעילים או כתרים, זה אגף יהודאיקה טיפוסי במוזיאון, ואני כל הזמן מנסה ליצור מקום שגם יש את האומנות העכשווית היהודית, זה עבודה של איילת כרמי, ואני מאוד אוהבת את העבודה הזאת, והיא גם הייתה לה תערוכה פה, שקראו לזה, אני חושבת, אדם דואג, או אדם נעמד, לא, אדם דואג, לדעתי זה היה כזה, אדם דואג, שתכף נדבר על זה. ומה אנחנו, אני רואה משהו, זה ענק, אוקיי, אבל פה זה גדול, ויש כל מיני חיות וצמחייה, והכל נפרץ פה, ויש שכבות של פלסטיק, זה גיליונות של פלסטיק, ויש את המילים האלו, אדם דואג, ואני לא כל כך יודעת מה זה, ויש פה ערבית, שזה דרך אגב ערבית של אדם דואג, וזו עבודה שנראה כאילו שזהו משהו יהודי, בגלל שהחיות האלה הם יהודים, אני לא כל כך יודעת מה זה. אז הילד, באמת כמוני, נכנסה לאוסף, למחסנים של המשכן, וחיפשה משהו כדי שהיא יכולה להתקשר אליו, והיא מצאה את המגזרת נייר הזה. עכשיו, המגזר נייר הזה, שזה פולין מאה ה-19, המגזר נייר זה באמת אומנות יהודית מאוד נפוצה, אתם יכולים לראות את זה, שזה מעניין שדווקא המגזר הזה לא גמור. אתם רואים שיש את כל הצד הזה שהוא עוד לא סיים. מגזרות נייר נעשו על ידי הרבה פעמים בחורי ישיבה. פה במגזר הזה, במקרה אנחנו יודעים מי זה, הנה, צבי הכהן. הוא אפילו חתם את השם שלו. זה מגזרת נייר טיפוסי ומעניינת. קודם כל, מגזרות נייר הם הרבה פעמים היו מזרח, זה מזרח, מזרח, אוקיי? זה שיביתי. מה זה מזרח או שיביתי בבית כנסת? זה דבר מאוד מעניין, כי זה גם בעדות המזרח וגם בעדות אשכנז, זה מין
you know, זה יכול להיות מגזרת, זה יכול להיות ציור, שכתוב על זה מזרח, אוקיי? על יד הארון קודש, על יד החזן לפעמים. ויש פה בדרך כלל מנורה, שבעת הקנים, בדרך כלל יש הרבה תהילים, וכל מיני פסוקים ש... ש... עם ערכים, שתלמד משהו מהעמידה הזאת. אני חושבת ששיוויתי, יש הרבה שמות, בעדות המזרח קוראים לזה מנורה, יש שיוויתי, יש מזרח. החפץ הזה הוא מין חפץ מדיטיבי. אני עומדת בו, אני בעצם מתחילה להתפלל, או אני נכנסת לתוך הבית כנסת, זה מומנט, זה השיוויתי הזה. ויש הרבה שיוויתי, זה באמת אחד מהפריטים שאני מאוד אוהבת, ותמיד יש את הלוחות הברית באמצע, הדברים החשובים באמצע, ונדבר על זה אחר כך, את הכתר תורה, ותמיד את הסימטריה. באמנות יהודית תמיד יש סימטריה. צריך להיות כמו שצריך, אין משהו שסוטה. ומה יש פה? אז הנה הפסוק, ראינו אצל הילד אדם דואג, מה זה אדם דואג? אדם דואג על עובד דמה, ואינו דואג על עובד ימה. שזה פסוק עם כל מיני מקורות, שלא כל כך הבנתי את המקורות, זה לא מהטקסטים או ספר החיים, אבל זה נמצא בהמון המון שיוויתים, האדם דואג. מה זה, אדם דואג על עובד דמה, הוא דואג שהכסף שלו ילך לאיבוד, והוא לא דואג על זה, באמת, it's very nice. It's a really nice ערך כזה שהוא צריך לדאוג בו. אבל מה הילד מצא? משהו נורא מעניין. אדם דואג על עובד דמה, ואני, הוא עשה טעות, צבי הכהן. ואני דואג על עובד ימה. אני ראיתי את זה אלף פעמים, לא ראיתי את הטעות הזה, והיא ראתה את זה, ואני דואג. אז אולי הוא האומן צבי, הוא הוציא אותו, הוציא את עצמו מהסיפור, הוא כן, אבל זה... זה רגע. היא גם לקחה, אני רק רציתי להראות איך היא עשתה את כל החיות האלו, גם את זה, היא שמה באיזשהו מקום, פה, אי אפשר לראות, אי אונו, פה. גדול צערי וכאב ליבי, זכר כותל המערבי, שהמקום של המקדש, אמנם הדבר הזה היה נעשה באירופה המזרחית, אבל המקדש כמובן היה המקום הכי מרכזי, ושוב אתם יכולים לראות את הסימטריה, ושוב אתם יכולים לראות כל התהילים, בדרך כלל יש ענה בכוח במנורה הזו, וכל מיני דברים, ערכים, שרוצים להעביר לבן אדם שיושב שם ומתפלל. עוד פתאום אני ראיתי את זה בכל מקום, את הפסוק הזה, שהוא פסוק עם מקור questionable. יכולים לראות עוד דוגמאות. עוד דוגמאות של שיוויתי, יש לנו הרבה באוסף שלנו. שזה ביד, ואתם יכולים לראות אותו סגנון ואותו... ואם אני כבר שם, וכבר בדל לפני מי אתה עומד, אז זאת עבודה של רות קסטנבאום, מישחר, ומה שכבר מעניין זה שאני ורות ישבנו ביחד, אחד ליד השני, בשיעור עם רב אלי קהן, זכרונו לברכה, במדרשה בעין הנציב, נטע הלכה, זה היה שיעור מאלף. קרוי היום הלכה חברה בערכים, יש איזה גלגול מחודש, מרית רחל קרן. אוקיי. זה השיעור הזה. כן. והוא היה באמת מאלף. והיא ישבה על ידי, והיא אמרה שהיא ציירת. באמת, את זוכרת שעשינו לה את התערוכה הראשונה, אני חושבת, בחיים שלה, במשכן, עם כל הציורים. ואחר כך היא הייתה במטרנית, או אמנות פמיניסטית, והיא אמרה, אני לא פמיניסטית. רק שתדעי, אני לא פמיניסטית. אז אמרתי, really? אני מסתכלת על הציור הזה, זה ציור שאת עומדת, לפני הפרוכת, ארון קודש, או דע לפני מי אתה עומד, אתה עומד ואומן, ואותי שאני עומדת פה, כל אחד יכול לראות איפשהו על העבודה הזאת. היא קוראת לזה שטיח תפילה, היא עושה הרבה עבודה עם השטיחים שמהכפר על יד מסכנין, וזה מעניין שפרוכת, וגם שזה מאוד דומה, וגם שטיח ערבי, כל הערבסקים, כל הפחד הזה מה-empty space, מאוד מאוד דומה, וגם הדל לפני מי אתה עומד, in front of me, I love this ציור, סוף סוף היא באמת תרמה את זה לאוסף של המשכן, כי זה היה כל כך חשוב לנו, העבודה הזו. ואני גם מביאה לכם את העבודה הזאת, שזה...
היה תלוי במשכן, אני חושבת, מאז שאני פה, ואני פה משנות ה-80. זה ציור של אישה שקוראת, ואני, של אומן שקוראים לו יואל לויט, אומן אמריקאי, רוסי אמריקאי. וזה מעניין ש... you know, אני כל כך קשורה אליה, כי זה הרבה שנים שאנחנו ביחד. ואני כל הזמן אומרת שהיא קוראת את הצנרמה. אני 30 שנה אומרת שהיא קוראת את הצנרמה, כבר שכנעתי את עצמי שהיא קוראת את הצנרמה, אבל באמת גם זה יכול להיות סידור. אבל זה עבודה, הצנרנה, מה זה הצנרנה? אני לא יודעת לבנות, רק שתדעו שזה ספר שהיה, שסיפורי התנ״ך שהיה מתורגם ליידיש, כדי שנשים ואנשים פשוטים יבינו סיפורי התנ״ך. אבל בשבילי זה עבודה, באמת מומנט של רוחניות. איך שהוא עשה, בציור זה הרבה יותר טוב, איך שיואל עשה את התכשיט שלה, את זה, ברק כזה. והעיניים שלה, והתיך עליה יפה, תלכו לראות את הציור הזה, זה בשבילי באמת מומנט רוחני אישי, לא בהתכנסות בבית. אז אם אני בבית כנסת ואני במרחב הזה, אז אני, יש לי כמה פריטים ששייכים למרחב בבית כנסת, ואני רוצה להתחיל עם הציצית, ואני אגיע גם לתפילין. רק הבאתי זה גם דרך אגב באוסף, דרך אגב, יש לנו את הפרינס אלו של פיקאר, והוא לא היה יהודי, אבל הוא באמת מראה לנו מה זה כל החפצים היהודים, והרבה, וזה, אתם יכולים לראות את הציצית, ואנחנו יודעים שאנחנו צריכים, אם אנחנו גברים, אנחנו לובשים ציצית, אם יש לנו בגד של ארבע, כנפות ונתנו ציצית הכנף טרטרת והיה לכם את ציצית וראיתם אותו כל הרעיון של הסתימה הרעיון וזכרתם את כל מצוות השם ועשיתם אותם לא תטור אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. הרעיון הוא באמת שיהיה איזשהו חיל אלוהי, משהו רוחני בחיים היום-יום שלך, שזה יעלה אותך קצת יותר מהדברים היומרניים. ופה אני באמת מביאה אתכם לעבודה שלא פה, של מלה לקסנברג. ואני פגשתי אותו לפני שעליתי ארצה באמת ב-82 אני חושבת, והוא היה אומן יהודי אמריקאי שהוא מאוד אהב את הרעיון של ציצית, שאם אני, הוא באמת לקח את זה להרבה מקומות, אם ציצית זה אמור להזכיר לי על משהו יותר ערכי או אלוהי או משהו יותר גבוה, אז זה בגד, אז זה נחמד שזה הרבה, אבל מה, יש עוד דברים, אז הוא התחיל לקשור ציציות על בניינים, על סוכה, מה לא. הוא באמת דברים ענקיים, ענקיים. והוא היה במיאמי, היה איזשהו 100 שנה למשהו במיאמי, לא זוכר מה. והיה לו רעיון מטורף שכל ארצות הברית, הרי הוא היה יהודי אמריקאי. כל ארצות הברית זה דבר, מקום קדוש. כל המקום הזה, it's a great, great nation. איך אנחנו יכולים באמת לעשות מזה great nation, משהו יותר רוחני, אז אנחנו יכולים לקשור ציצית על ארבע פינות של ארצות הברית. So it's a great idea. עכשיו, איך הוא קיבל את הכסף הזה? הוא שכנע את American Airlines, okay, שהם יממנו את כל הפרויקט, היה להם טיסה ממיין, מזרח למעלה, עד פלורידה. לא, סליחה, בסיאטל, יש ארבע פינות של ארצות הברית. מיין, סיאטל, פלורידה וגבול טיואנה, סן דייגו, אוקיי? Okay? אז היה טיסה מסיאטל לפלורידה. וזה היה בשבילם הדרך לעשות את הפרסומת הזה. איך אפשר שכל ארצות הברית, הם היו אנשים דתיים נוצרים, איך נהיה ממש משהו רוחני, משהו שיעלה, sky, planes, the whole story, ארבע פינות של ארצות הברית, שמו ציצית, פה, אני לא זוכרת איפה זה היה, אני חושבת שזה היה בפלורידה, את האחד הזה, הוא אפילו שם את התכלת בתוך הציצית. חשבתי שהוא היה באמת בן אדם משוגע, הוא ניהל פראט, הוא היה אומן קרייזי, הגיע לארץ, אני לא חושבת שאת לא מכירה את השם הזה, לא. הוא אומן ישראלי, האומן שגר פה בישראל שנים, אבל אני לא חושבת שהמיליו האמיתי, הוא חי, כן, הוא חי. ניהל את פראט, זה כמו לנהל את בצלאל פה. אבל, פה הוא לא רוצה לא מכיר אותי.
אבל בכל זאת אני הכרתי אותו, וחשבתי שזה באמת רעיון משוגע ואיך הוא הצליח לעשות זה, הוא הצליח לעשות הרבה דברים, באמת. ואז פגשתי אומן שגר בכפר אדומים, קוראים לו אריק וייס. הוא בחיים לא פגש את נל, בחיים הוא אין לו מושג מי זה נל אלכסנברג, אבל חשב על אותו רעיון, לקח את אותו הציצית, ופה זה המוזיאון של המחתרת בירושלים, שאנחנו ביחד הצגנו כל מיני תערוכות, ופה הוא באמת לוקח את האור הזה של המוזיאון הזה, עם כל מה שיש בתוך המוזיאון הזה, ואת האור שיוצא, ואתם עוד לא ראיתם את האור של המשכן, אבל המשכן זה האור, הסיפור של המשכן זה אור. איך האור הטבעי נכנס לתוך המוזיאון. ואני מביאה לכם שני דוגמאות של אריק, פה במחתרת וזה בבית שלו, ואני לא מראה לכם תמונה של אצלנו במשכן, כי אני רוצה שתלכו לשם. אז אתם תראו את המומנט של האור של המשכן, איך אנחנו משתמשים בציצית האלו בשם. ומציצית אנחנו נגיע לתפילין, יש המון אומנות בתפילין. זה מאוד מעניין, גם עם שמש של תפילין, המון המון מתעסקים בנושא הזה, באמת, זה באמת הדבר שמקשר את הגבר היהודי לעם היהודי, מאוד באמת גברי, ואני בחרתי שתי עבודות שאני מאוד אוהבת, דרך אגב, כמעט כל העבודות באחד הכלי שאני אוהבת בהן, ויש 10 עבודות שאתם יכולים לראות, חיברתי מן מניין כזה, נשים, גברים, אבל זה מניין, גם אתה מתקסטים גם שם. זה עבודה של איזדור קאופמן, וזה של הערות. איזדור קאופמן, אומן מנאי מאוד ידוע, מפורסם, אבל מעניין, הוא היה איש התבולל, חילוני, גר בווינה, very classy guy, אבל הוא היה כל קיץ נוסע לגליציה, לפוילין, לראות את היהודים עם הזקנים, ודווקא את התמונות האלה שהוא היה עושה בקיץ, דווקא הם העבודות הכי יפות והכי טובות שלו. מכל, כי לפני זה הוא עשה כל מיני דברים. ופה יש לנו דוגמה, באמת, הוא היה רושם בגליציה, ואז חוזר לוינה לבית היפה שלו, לבית היפה שלו, ומצייר אותו. ומעניין, כי יש הרבה, אותו גבר, הבחור הזה, אני כבר ראיתי אותו הרבה פעמים, הוא בטח היה שכן שלו, ואשתו, והם תמיד עומדים לפני פרוכת, שהוא גם איכשהו לקח משם, זה הפרוכת הזה לא כל כך רוגן. וגם עשה תמיד את המסגרת, בתוך הבית כנסת, תמיד אני תוהה מה הוא עושה, כי אם הפרוכת מאחוריך, מה אתה עושה? אז הוא נותן שיעור, הוא סתם לומד שם, או כי התפילה בדרך כלל, או תמיד, או בדרך כלל, אנחנו כאן בתוך הפרוכת. אז אני לא כל כך יודעת מה הוא עושה, אבל התפילין אולי גם יותר מלא, אבל בגדול זה עבודה של איזדור קאופמן. לעומת עבודה של לאה רוט. אז לפני הרבה שנים, באמת גליה שלחה אותי לעשות תערוכה של לאה רוט, שאומן באפיקים, אפיקים זה של שומר הצעיר? לא, איחוד. אוקיי. ובקיבוץ אפיקים ופגשתי לאה רוט, איש שממש התאהבנו, שנתיים אני חושבת הסתובבתי באפיקים, כדי לחקור את הציורים שהיו באפיקים של לאה רוט עשה, וזה מאוד שישה אותו שהייתי דתייה. זה באמת שישה אותו, כי הוא חושב שזה לא יקרה, הוא חמודי כאן לפה. ותמיד זה, כן, זה צחיק אותו. והוא צייר בשנות אני כל הזמן חיפשתי את העבודות שהוא עושה בשנות ה-50, בגלל שהוא צייר קיבוצניקים, יפים, טן, חזקים, עובדי אדמה, כמו שצריך, חילונים. ובשנות ה-50, דווקא שזה ב-53, הוא גם עשה את זה, יהודי בתפילין. זה דווקא יוצא מהכלל מהעבודות שלו. ואז כתב מאוד יפה בקטלוג על זה, שהרי הוא נולד בגליציה, לאו. הוא היה כמוני, הוא היה חזן בגליציה. הוא היה לו קול ממש יפה. הוא גדל עם בית כנסת עם ציורי קיר. הוא גדל בכל זה, אז הוא כאילו היה כזה, אבל לא, גם היה לו את הפנטליד הזה. ואני חושבת שזה שהוא האיש שעף כמו שגל, הוא לא אהב שנגיד שגל, אבל האיש שעף כמו שגל עם התפילין, על החוויה השטטלי של הקיבוץ,
שהוא די שטטלי, וזה נכון, זה עבודה שבאמת אני חושבת אחת מהטובות שלו בנושא, שמש מראה שזה לא משנה מאיפה אתה, אתה כאילו חילוני ולא, הפיטליד הזה עוד איתך, העבר שלך עמוק איתך. טוב, אנחנו בתוך בית כנסת, יש הרבה דברים בבית כנסת, יש רבר, ארון קודש, יש בימה, יש כיסאות, אבל גם יש בבית כנסת מה שאנחנו קוראים קיר תורמים. ואז באמת עולה כל הנושא שהמעניינת מה הקשר בין הון ובית כנסת. בהחלט יש קשר. האם הבן אדם הוא חשוב בבית כנסת, הבן אדם שתורם הכי הרבה, או זה הרב של הבית כנסת? מי באמת, זה באמת שאלה. וזאת עבודה של ראיה ברוקנטל, שהיא גם הציגה לפני כן, אומנית מירושלים. והיא לקחה, הנה יש 180 לוחות, כל אחד בגודל של שטר של דולר אמריקאי, אוקיי? ואם אתם רואים מרחוק, אתם יכולים לראות שיש פה נברשת, אוקיי? והעבודה הזאת זה בעצם עבודה, חלק מעבודה, שהיא מדברת על חסידות בלז. ופה זה מה שאני רוצה רק שנייה, שאולי חסידות בלז, אוקיי. אז יש כל מיני חסידיות למיניהם, כל אחד מתרכז שונה ביחס שלו לבית כנסת, אבל בלז מאוד מאוד, כל מה שהם עושים זה מאוד מאוד אפיולנט, פנסי, משהו, לא משהו פשוט שאנחנו יוצאים לשדה ואנחנו מתפללים וברסלבי כזה. זה יהדות שזה חסידות שזה עבודה בגשמיות, גשמיות. והוא לוקח את כל האלמנטים שלו מהעבר מכל מיני דברים לא יהודים בכלל. זה יכול להיות מלך אנגליה, זה יכול להיות ציורי רנסנס, זה יכול להיות דווקא מכנסייה. הרעיון וגם הגרפיקה שלו, הכל שיהיה הכי הכי פנטי. היא דווקא לקחה את השנדליר שלה מסינמה סיטי בירושלים, וגם VIP, Very Important Person, שהיא גם הכניסה את זה לזה. מי זה a very important person בבית כנסת? זה הפנים של הבית כנסת של הבלז, שאתה למעלה בירושלים. ואם אני חוזרת לעבודה שלה, היא באמת מדברת על, היא לוקחת את כל הגרפיקה. יש כל מיני תמונות של הבית כנסת, אבל יש קצת שחשיטים. זה בכלל התמונה של... פוסם מארץ קודס. כן, פוסם מארץ קודס. אוץ! פוסם מארץ קודס. אה, זה מה שיש, היא קודס בדיוק. והיא אומרת, אין כמו בית, אין כמו בית, בית, בית מקדש, בית כנסת, והיא מכניסה את כל הרעיונות בתוך הסיפור הזה. ופה יש את הבנות, זה היה גם סרט שהיה קשור לעבודה הזאת, והבנות האלה שהן נראים כמו בנות יעקב, דרך אגב, הן תלמידות ממדרשת לנדנדאו. כמעט, אי אפשר לגייס אותם. והיא באמת הלבישה אותם בבנות יעקב, והן באמת לוקחות את כל הקטעים האלו של הנברשת, בונות את הנברשת של התמונה. עכשיו, העבודה בגשמיות, גם בשבילי שאני מסתכלת על יודאיקה, יודאיקה הרי זה חפצים, זה כלי פסח, זה נרות שבת. אנחנו יודעים שלפי ההלכה אני יכולה לקחת שני תפוחי אדמה, אני יכולה לחדור לנר, אני יכולה להדליק נרות שבת, אני לא צריכה פמבוטים, אני לא צריכה את כל הסיפור הזה, לא צריכה את כל הפנסי, מה אני צריכה? אני לא צריכה כלום. אבל יש לנו באמת את הנושא, את הרעיון הזה של העבודה בגשמות, ואני רוצה לתת לכם את הדוגמה שזה גם האוסף של המשכן שתראו, זה צלחת פסח. אבל איזה צלחת! זה צלחת יפה, עם שלוש מגירות, ועם המצות, עם הצלחת, ועם הכתר, עם הציפורים, עם ברבורים, וזה עומד על רגליים של אריה. מאוד מאוד עבודה בגשמיות. וזה כל כך מעניין, כשאני הגעתי למשכן ראיתי את הצלחת הזאת, ויש פה שלוש מגירות, חוכמה, בינה ודעת. הייתי בטוחה שזה חב"ד, אמרתי לכולם שזה חב"ד. ואז באה בת שבע גולדמן עידה, היא עשתה את הדוקטורט שלה, כל הצלחות האלו, עם איזה חב"ד? חב"ד, הם לא הולכים עם עניבות, זה חסידות פשוט, זה לא חב"ד. זה, את רוצה חב"ד, היא מצאה ארבע הצלחות כאלו בכל העולם, זה מהרז'ון דיינסטי, שדיגור הדיינסטי. זה דיינסטי שעבודה בגשמיות, שהם עושים פנסי
שמנצי, זה לא משהו פשוט, זה לא ברסלב לצאת לשדה ולהתפלל. אז יש שני גישות שונות. פה יש את התמונה הפולנית, יציאה מצרים, אתם יכולים לראות, כולם בבגדים של הפולנים. אז זה הנושא הזה של עבודה בגשמיות, עבודה של ראיה, באמת התחבר לי שיש כל מיני גישות לנושא של ה-material culture, של התרבות החומרית של העולם היהודי. ובזה אני מסיימת בעבודה הזאת שאני וטניה, איפה טניה? אני רציתי להשתמש בזה לפרסומת של היומיים. אהבתי את הדמות הזאת. והיה לנו רתיעה מזה. ואני חושבת שזה אומר כל כך הרבה דברים, למה יש רתיעה מדימוי כזה? מה זה, מה אתם רואים? פרה אדומה. פרה שחוטה. שחוטה, לא שחוטה, היא הולכת להיות שחוטה. כרגע חיה, אוקיי? אנחנו חושבים שהיא שחוטה בגלל שיש לנו את האקזים האלו, אבל יש איזה פוטנציאל שמשהו נורא הולך לקרוא לה. היא עקודה. היא עקודה. ואם אנחנו רוצים לדבר ביום עיון על נושא של קדושה ותפילה בבית כנסת, יצאנו החוצה, קורונה, זה לא התמונה, כי למה? כי יש משהו בקטע של הקורבן שעוד לא התחברנו לזה. אנחנו רוצים מקדש שלישי, אבל עוד לא התחברנו לזה שאנחנו צריכים להקריב קורבנות. נכון? כי הרי בית כנסת, תפילה, שחרית מלחמת, זה הכל במקום קורבנות. אנחנו נצטרך לחזור להקריב קורבנות, אנחנו, animal rights, etc, etc. אז כל הנושא הזה לא היינו אפילו יכולים לשים בתמונה הזאת, נכון? וגם איזה קורבן הקרבנו כשיצאנו מהבית כנסת, ואיזה קורבן אנחנו מקריבים שעכשיו אנחנו חוזרים חזרה לבית הכנסת. גם שאלה בבית כנסת. נכון. אבל בכל זאת לא היינו יכולים להשתמש בדימוי הזה. כי הקורבן הוא משהו שהוא קשה לה. זה עבודה של אומן ישראלי אברהם אופק, כשאני הגעתי למשכן ב-86, אומנית בקיבוץ שלי, אני גרה בשלוחות, היא הביאה אותי לתערוכה הזאת. אין לי מילים. זו תערוכה שהנה יש בחיים שלך כל מיני תערוכות שממש משפיעים על החיים שלך, זה היה אחד מהם. היה, ואולי אני לא זוכרת נכון, מהרצפה עד התקרה היו עבודות. המוזן היה מלא מלא בעבודות של אברהם אופק. האם זה באמת הרצפה הזאת תקרה? כן, ככה אני זוכר. מלא מלא עבודות. ציורים, פסלים, כל מיני, כל חומר שאפשר, וכל עבודה הזה, like this. אני אומרת, אחד, לאחד, לאחד. והמון פרות. פרות, וזה ממש, ואני ילדתי, והנקתי, והרגשתי את כל הלידה, והפרה, והאדומה, והאימהות. כל זה הייתי בתקופה הזאת של החיים שלי, שגם אני הייתי פרה. והכל, וההזדהות שלי, היה ממש משהו שהבטחתי לעצמי שאני בטוח אני באה לעבוד פה. וככה זה התחיל. באמת, יש לזה עבודה עניינית. אז הענפים האלה זה נקודים וברודים. זה מה? תסתכלי איך זה חתוב. ותחשבי על ה... כן, ותחשבי על ה... איך זה עובר בתור השם. ב-DNA. שזה כמו, שזה נראה כמו, like a DNA, המקלות. זה המקלות שהנגידים וברודים שיעקב השתמש בהם כדי להרבות את הרצון. יפה. אבל זה גם לשחות. So that's a great way to say it. Yeah. Thank you very much. Thank you for your support.
תודה על המקום הזה שאנחנו ביום שישי יכולת באמת קצת להעלות את עצמנו. אני מזמינה את כולכם, בנות, כולכם, למשכן לאמנות, אוקיי? לראות את העבודות במו עיניכם. יש עוד תערוכות חוץ מחדש משנה. יניב, שפגשתם אותו בהתחלה, הוא, מי שרוצה, הוא ידריך אתכם בתערוכות. אני מאחלת לכולם שבת שלום.